לכם סוכן תרבות, מהדורה היומית, יום שלישי, 12 במאי, שלום קובי. שלום גאולה. כן, זה מין יום כזה שאתה מתחיל אותו בבום בלב. הבום הזה בלב שאתה מרגיש שאתה מביט בפנים הצעירות והמחייכות של עמית בן יגאל, שהוא חייל צהל, לוחם גולני, בחור צעיר, שלפנות בוקר נהרג כשהוא שלח עליו סלע, הוא שלחה עליו אבן. היה לפנות בוקר בכפר יעבד, הוא היה באמצע, בזמן פעילות של מעצר, פעילות של מעצרים. מין כזה, בום. נדבר על זה בוודאי גם בפתיחת המבזק שיהיה לנו עוד מעט. כן, לפני שנתיים בדיוק נהרג ממש באופן דומה סמל ראשון רונן לוברסקי מלוח שי שנזרק עליו מאחד הגגות, וגם עמית שהרים את הראש. כן, טוב, אני גם חייב, אם פתחנו את זה, אני גם חייב להגיד לך שקצת היה לי מוקדם כל הפרטים האלה על הבוקר, איך זה קרה בדיוק, מה קרה, מאיפה זה הושלך. רגע, רגע. טוב, בעניינים אחרים. ל"ג בעומר, אז אנא תראו את התמונה הזאת. אתם רואים? אתם לא רואים? כן. זאת תמונה שצולמה אמש במאה שערים. מעריכים את זה, את המספר שהיה שם בכ-1,000 חוגגים. תדבר על המדורה או להתגודדות? מה מפריע לך יותר? שלמה לא הקשיבו, להכל? המדורה נאסרה כדי למנוע את התמונות האלה, כן. ואת המראות האלה. דבר קשור בדבר. בוודאי שההתגודדות, צריך להגיד שזה קורה גם במגזרים אחרים, וגם אצל מגזרינו החילוניים זה קורה פה ושם. אבל הרגע שמענו את אריה דרי אומר, 70% מהחולים זה אחינו החרדים. כן. זה, אין לי מילים, פשוט... אני גם לא יודעת מה הדבר הנכון לעשות כדי לאכוף את מה שאמור היה להיות, ולא התמונות האלה, מבלי להיקלע לאימותים. איך טכנית אפשר להפריד את ההמונים האלה? את יודעת, אני אמרתי כאן בימים האחרונים, למי שעוקב, שאל לנו להתערב בחשבון הנפש הזה של החרדים. ולמרות זאת, אני אומר עכשיו, זה קודם כל פעולה תוך חרדית. שהמיינסטרים החרדי, את אותם שוליים לא צרים, שעושים את הדברים האלה... מהשערים זה לא כזה מיינסטרים. לא, אבל, אבל המיינסטרים החרדי יוכל להכיל עד כדי להקיא את, את השוליים המטורפים האלה. אבל מה עשה שיש למיינסטרים חרדי בקהילה כזו? לא נראה לי שיש הרבה מה לעשות מהבחינה הזו לפחות. רוח הקהילה. אני כן. חושב, אני לא יודע. Okay. אני לא יודע. טוב. אני חושב שזהו. טוב, אני רוצה לדבר שוב על הנושא שמטריד אותי בכל יום, גם היום, וזה החזרה ההדרגתית ללימודים, כזאת מתוכננת, עוד פעימה מתוכננת ביום ראשון הקרוב. אני פשוט רוצה לעזור לצופות ולצופים בבית באיך זה הולך להיות. זה נורא נורא פשוט, אין לכם אפילו מה להצטייד במכשירי כתיבה או דף. אני אגיד לכם, אתם תקלטו את זה בפעם הראשונה, כי זה נורא נורא קל, רק תהיו קשובים. אז זה הולך ככה. א' עד ג', אתם כבר יודעים, לומדים בימים א' עד ה', שש שעות, מ-8 עד 2 okay. כזה, שש שעות. עד כאן פשוט. עד כאן פשוט. ד' עד ו', כן? ד' ה' ו', לומדים ביום שישי, או בסוף יום הלימודים של א' עד ג'. זה תלוי בבית ספר שבו אתם לומדים, ברשות שבו אתם לומדים. לא יודעת להגיד לכם כוכבית, לא יודעת להגיד לכם מי מלמד אותם, כי בדרך כלל עכשיו, המורות של ד' עד ו' מלמדות באלף עד ג', כי צריך לא, לפצל את הכיתות ל-16. כן, לא, זה החלק הפשוט, חכה, זה הפשוט. זה הפשוט. Okay. עכשיו, אני מגיעה לזין ח'-ט'. זין ח'-ט', לומדים יומיים בשבוע, אלא אם כן מדובר בחטיבה עצמאית, כלומר לא חלק מתיכון, ואז הם יכולים ללמוד, כי יש יותר שטח, לפזר אותם, 3 ימים בשבוע. במי זה תלוי? ברשות המקומית. תבדקו ברשות המקומית מה אמור לקרות אצלכם. עכשיו, למה זה נראה כזה ברדק, קובי? אתה יכול להגיד לי, תראי, הדרגתי, אין מה לעשות, לומדים תוך כדי תנועה, מה שאתה תמיד, מה שאתה תמיד אומר. ואני אומרת, לא, בגלל שלאף אחד לא אכפת, משום שבעוד שנייה שר החינוך הוא כבר לא שר החינוך, אם אני מבינה נכון, תושבה ממשלה חדשה, והוא כבר לא יהיה שר חינוך, אף אחד לא הולך עם צלב על הגב, נכון? אף אחד לא ישלם על זה שזה נראה כזה מבורדק וכזה, סליחה על הביטוי מחורבן, מותר להגיד מחורבן בטלוויזיה, לא. אבל ככה זה נראה, ובגלל שאף אחד לא ישלם את המחיר, אתם והילדים שלכם תשלמו את המחיר של חזרה ללימודים שנראית ככה. מה לומדים ביום לימודים? לא יודעת. למה אי אפשר שמקומות בלי תחלואה
ייראו טיפה יותר פתוחים, לא יודעת. אבל מכיוון שזה ייראה ככה, ברשויות שיש להם כסף, רשויות האיתנות יהיה יותר עבור התלמידים שלכם, ורשויות שאין להם כסף, זה בשכם, תעברו דירה. אגב, דברים נכוחים, כמו שנהוג לומר בהקשרים כאלה. נדבר עוד מעט עם שני ראשי רשויות, לא במקרה ראשי הרשויות פשוט מתקוממים וזועקים מרה, ואני אנסה גם לשאול אותם, אם זה לא בעצם עדיף להם שזה יהיה מין שטח אפור כזה, כל רשות תוכל להחליט בתוך המתווה על הדרך שלה, וקדימה. אבל זה לא בידי רשות, זה לא בידי רשות ענייה באמת. אוקיי, זאת שאלה אחרת. הברירות שלהם די מוגבלות, אז אין כל כך מה לעשות עם זה. טוב, שרון עידן עכשיו. שרון עידן, שלום. שלום קובי וגאולה, בואו נתחיל באמת בנתונים של כל מה שקשור כמובן לקורונה. אולי לפני הנתונים עצמם נדבר על העובדה שמשה בר סימן טוב, מנכ״ל משרד הבריאות, למעשה הוא הודיע סופית שהוא פורש מתפקידו, או כך לפחות זה מסתמן בנקודה שבה אנחנו מדברים. לפני משהו כמו רבע שעה הוא בעצם הודיע לראש הממשלה על רצונו לעזוב את התפקיד. לא ברור עדיין אם אכן הדבר הזה יאושר, כן או לא, זה ממש עניין של כמה דקות, אבל בעצם הוא מבקש שעם השבעת הממשלה ביום חמישי, לדבריו, הוא יעזוב את תפקידו ככל שניתן במהירות האפשרית. הדבר הזה הוא כמובן גם על רקע העובדה ששמענו כבר ככה כמה ימים שהוא שוקל את הדבר הזה. הנתונים עצמם מהשטח, קובי וגאולה, הם דווקא נתונים יחסית טובים. אנחנו רואים ירידה של 93 חולים. לכן פורשים בסי. מאתמול הגענו ל-4,312 חולים כרגע בישראל. מונשמים 57, שוב ירידה גם במקרה הזה של אדם אחד. במצב קשה כרגע 67, כלומר עלייה של אדם אחד. ו-258 בני אדם בישראל שהלכו לעולמם נגיף קורונה. אלה נאמר הנתונים הרשמיים בשלב הזה. בואו באמת מעבר לקורונה נדבר על התקרית המצערת היום לפנות בוקר, לא רחוק מג'נין, באותו כפר שבו לוחם גולני, סמל ראשון, עמית בן יגאל, לוחם הסיירת של גולני, נהרג בפעילות מבצעית, ככל הנראה מסוג של אבן שנזרקה לעברו. הוא בעצם בן יחיד מהצד של אביו, בחור שלא היה חייב כמובן להתגייס ליחידה קרבית, אבל התגייס, וההורים שלו חתמו על הדבר הזה, והיום בשעה 6:30 בבוקר, כפי שסיפרה אמו, היא ראתה דרך העינית של הדלת חיילים והבינה מיד מה קרה. היום בשעה 6 בערב הוא התאמן בבית העלמין הצבאי בבאר יעקב. כאמור, מדובר על לוחם גולני, סמל ראשון עמית בן יגאל, שנהרג באירוע הזה, לא רחוק מג'נין. עניינים אחרים, הממשלה ככל הנראה ביום חמישי הקרוב תושבע, ואנחנו מדברים על כך שגם בשלב הזה יש שיחות כמובן על ענייני התיקים. נזכיר שאתמול גלעד ארדן הודיע שהוא מוותר על הדיבורים שהיו, כן או לא, משרד התחבורה או משרדים אחרים, והוא יהיה השגריר של ישראל באום, ובהמשך כנראה גם לכ-10 חודשים בכלל בארצות הברית, כך זה מסתמן. אז הוא בדרך לארצות הברית, אבל הרבה מאוד שרים כמובן פוטנציאליים מחכים כרגע לשיחות עם נתניהו כדי לדעת מה יהיה תפקידם. ענייני חזרה לשגרה, מחר יפתחו 23 שמורות טבע שיצטרפו לעוד 20 שקיימות כבר עכשיו ופתוחות. גם כאן זה כמובן יהיה באותה שיטה של לקנות מראש כרטיסים דרך אתר האינטרנט וכל מה שקשור לדבר הזה. ומסוף השבוע, וזאת גם בשורה מאוד מאוד חשובה אני מניח לרבים מאיתנו, שני דברים שקורים בתחבורה הציבורית. קודם כל תהיה לנו תחבורה ציבורית בשישי שבת, מה שעד עכשיו בעצם לא היה. אני מזכיר שהתחבורה הציבורית בכללותה בכל רחבי הארץ, אוטובוסים בין עירוניים, רכבת קלה, מיום חמישי בלילה ועד יום ראשון פשוט לא פעלה. אז בעצם גם בשישי עד כניסת השבת ובמוצאי שבת תהיה לנו תחבורה ציבורית גם של קווים עירוניים וגם של קווים בין עירוניים. ומיום ראשון לפנות בוקר רכבת ישראל חוזרת לפעילות אחרי כמעט חודשיים, היא ב-25 במרץ הפסיקה פעילות. שימו לב, היא לא תחזור באופן מלא, מדברים על קווים עיקריים, לא על כל הקווים עצמם, וצריך גם כאן לשים כוכבית משום שיש כרגע דיון מאוד מאוד רציני בין משרד התחבורה והרכבת לבין משרד הבריאות. משרד הבריאות דורש שגם ברכבת תהיה הגבלה
על המספר של האנשים שיכולים להיכנס, כמו באוטובוסים, אנחנו יודעים, 20 או 30 בבין עירוניים, אבל ברכבת אומרים, אין שום דרך לאכוף את זה, מהרגע שאדם נכנס לתחנה, הוא יכול לעלות בעצם על איזה רכבת שהוא רוצה, לפקחים אין שום סמכויות לבצע איזושהי התנגדות לדבר הזה, ולכן כרגע יש איזושהי בעיה עם העניין הזה, אני מניח שהיא תיפטר. אבל לי ברור שיהיה לנו על לדבר ביום ראשון. כן. כן, טוב. שרון, תודה רבה על הדיווח הממצה הזה. תודה רבה, ויום טוב. אלי מספר הטלפון שלנו על המסך שלכם, לכל ההודעות שלכם, השאלות, ההערות, הסרטונים. הנה זה. נכון, רק נאמר מה יש לנו היום בתוכנית, אנחנו נדבר על המתווה של החזרה המוזרה ללימודים, גם על מה שעתיד להיות בחופי הים, גם על פרישתו של משה בר סימנטוב לפני דקות ספורות ולאן הוא הולך, ואם זה טוב או רע למאבקים בקורונה ובכלל במשרד הבריאות, גם על התורים ללחם בשוויץ. חזור שנית? מה? חזור שנית? חשבתי שאתה אומר את זה בשפה שלא מבינה. תורים ללחם בשוויץ, תורים, ראיתי תמונות. זה משפט שיש לנצור. כן. רוני סומק יהיה כאן, המשורר רוני סומק, גם יוצרות ההצגה המקוונת The Show Must Go Home, ורונית שחר, תשאיר פה. אבל אנחנו רוצים קודם לדבר על המתווה, שאותו כבר הזכרנו בהתחלה, זה המיועד לכיתות ד' עד ו' וחטיבות הביניים, העצמאיות ולא עצמאיות. לא ברור איך זה עומד לעבוד, זה מעורר כעס גדול מאוד בקרב ראשי הרשויות, שלא מבינים איך הם אמורים לנהל את הדבר הזה, okay. כי אין באמת דרך אחת לנהל אותו. ראש עיריית הוד השרון איתנו, אמיר כוכבי, שלום אמיר. ולצלך ראש עיריית ראשון לציון רז קינסטליך, שלום גם לך רז. שאלה מקדמית, מישהו דיבר איתכם, מישהו משרד החינוך בא ואמר, בואו שבו איתנו, תגידו לנו מה אפשרי, מה לא אפשרי, במה אתם מסוגלים לעמוד, מה אתם ממליצים? בעצם הייתה התנהלות של הכנת מתווה לחזרת חינוך, שנעשתה לפני חג הפסח, עד ערב יום הזיכרון. זה נעשה בשיתוף פעולה ובתאום עם המרכז לשלטון מקומי, עם חיים ביבס. מאותו רגע, מהרגע שהתחילה החזרה, הכל מתנהל בשליפות, בהודעות לעיתונות, בלי שיח מקדים, בלי לנסות להבין מה קורה בשטח, כשאנחנו ברשויות מנסים גם ליישם את ההחלטות האלה. ולדוגמה, המתווה הזה שלא רואה ולא מבין שכל סיפור הקפסולות שכרגע מתנהל, מביא לקריסה של נשות ואנשי ההוראה, ולא מאפשר לנו באמת לייצר את המהלך הבא שיאפשר להחזיר את ה... למה קריסה של אנשי ההוראה? חשבתי שתגיד קריסה של ההורים, אבל... אי אפשר לשאלתך, אני קצת ידעק. לא, לא התייעצו איתנו, לא שאלו אותנו, וגם במתווה... אולי זה עיר קטנה, אבל אתה עיר גדולה. וגם, גם, לא שאלו אותנו, לא התייעצו איתנו, סליחה, אמיר. לא התייעצו, לא שאלו. המתווה הנוכחי גם לא אפשרי לבצע אותו ולקיים אותו. זה פשוט לא ניתן לעשות. למה? כי מורים עובדים 5 ימים בשבוע ולא 6 ימים בשבוע. אז אם אנחנו עובדים כיתות א' עד ג' 5 ימים, הרי המורים, כמו שאמרת מקודם, אז הם סיימו את החמישה שלהם. סיימו את החמישה ימים. מי יעבוד את היום השישי? איך נעשה את זה בדיוק? יכול להגיד לך, אני היום, את השעות תגבור שאני נתתי למערכת החינוך, בתחילת השנה תקצבתי שעות תגבור, אני ראיתנה, קצת יכול להרשות לעצמי, היום כל שעות התגבור למעשה משמשות עבור להביא מורים למערכת החינוך, על מנת שבכלל נוכל לפתוח את מערכת החינוך. מה שאתם אומרים שניכם, זה שלא היה כאן איזה מין בעיה בתכלול משוכלל של מתמטיקה פשוטה. זאת אומרת, דבר נורא נורא בסיסי. שהייתה עולה, אם היה תכלול אירוע, ואם היה גוף אחד שמרכז ומדבר גם עם הרשויות בשטח, הסיפור הזה של הקפסולות, שאלת, חדד רק על הסיפור של למה צוותי ההוראה, בוודאי שההורים, בוודאי שהציבור לא מצליח להבין מה רוצים ממנו ואיך הוא אמור לחזור ככה לפעילות. אבל, לא, אגב, אם אני עובדת אצלכם בעירייה כהורה, לא משתלם לכם להעסיק אותי בכלל. אני לא מסוגלת טכנית להגיע לעבודה בסדר יום כזה של לימודים, וגם אני לא מסוגלת להגיע כל הימים. משום שלא כל התלמידים נמצאים כל הימים במערכת החינוך. ובמקביל, בזמן הזה, בתי הספר עובדים במשמרות כפולות, הרי חילקנו לקפסולות. אנחנו עכשיו צריכים כפול אנשי הוראה. האנשים מדלת עד וב כרגע עובדים באלף עד ג'. נכון. שנייה, אני רואה שאתה רוצה להוסיף, אבל אני גם אוסיף משלי ואשאל. אני לא רואה כאן דמונים בשום צד. אני לא חושב שיש שם מישהו שהוא לגמרי טיפש, או לגמרי רשע, או משהו מהסוג הזה. איך אתם מסבירים את זה? איך אתה מסביר את זה? אתה הרי מנסה לדבר איתם, למה לא מדברים איתכם? חוסר ניתוק מהמציאות, ממה שקיים. זורקים אמירות, מנסים לבוא להגיד, אי אפשר לבצע את זה. שבוא משרד החינוך, בבקשה, הנה אני אומר, ראשון לציון, עיר גדולה, כמו שאמרת, שבוא וינהל את זה. הוא לא נותן לי להביא מורה מחליף. שתבין את
את המחשבה הזויה הזאת. בתקופה הזאת, עכשיו, מורה לא מרגישה טוב, אני לא יכול להביא ממלא מקום. עשו, משרד החינוך לא מממן את זה. אז כמה רשויות גם יכולות לממן ולממן ולממן ולממן? זאת אומרת שהחוסר היגיון הזה, הוא גם, לא רק שהוא חסר היגיון מצד עצמו, הוא גם עושה אפליה בין רשויות יותר עשירות ורשויות פחות עשירות. אני לא רוצה להגיד אפליה, אני יכול להגיד לך שהיום... הוא מחריף את מצבן של העניות. אני יכול להגיד לך שהיום אנחנו פותחים את מערכת החינוך באמצעות שעות שהרשות המקומית מממנת מהרזרבות שלנו, משעות שיועדו מלכתחילה עבור העשרה, ולא עבור לפתוח את מערכת החינוך. למה אתם לא אומרים, אנחנו לא פותחים? אני לא... קודם כל, כרגע יש אמירה של המרכז לשלטון מקומי, שלאור העובדה שהמתווה הופץ ככה דרך הודעת תקשורת ולא נעשתה אבל לא, זה לא עניין טכני. אתם לא פותחים, לא בגלל איך שזה הופץ לכם, בגלל שאין שום דבר כזה. אבל אני חייב רק להגיד, זה... נכון לעכשיו, לא פותחים. נכון לעכשיו, ברגעים אלה ממש מתקיים שיחת זום של פורום ה-15. אני, דעתי מהקבוצות, מהקבוצת וואטסאפ של הפורום ה-15, של מה שהולך לקרות עכשיו, שתצא הודעה ברורה של פורום ה-15, אני רוצה להתחייב שלא לא פותחים כי אפשר לפתוח, וזה גם לא נכון לפתוח דלת וו יום אחד בשבוע. מה עשינו בזה, לעזאזל? דיברת על הרשויות העניות והעשירות, דווקא לאורך כל המשבר הזה אנחנו רואים שוב ושוב, שהממשלה בכל התחומים מקבלת החלטות ומחריגה את הרשויות בדירוג סוציו-אקונומי 6 עד 10, זאת אומרת, לא משפה אותם, בטח לא באופן מלא, ולפעמים בכלל לא, ובעצם אנחנו צריכים להוציא תקציבים לא מתוכננים ולא מתוקצבים מהרזרבות שלנו, שהן לא באמת קיימות. אז דווקא מי שסובל ברוב המשבר הזה זה הרשויות, שנמדדות, אגב, המדד הזה הוא מדד של עושר התושבים, הוא לא מדד של עושר הרשות. אבל יש בו היגיון סוציאלי, יש בו היגיון חברתי. לא, אבל אתה יודע מה, ונניח וזה עושר של הרשות המקומית. אז אם רשות מקומית מתנהלת כמו שצריך, ושומרת על הקופה של כמו שצריך, אז צריך להניש אותה כל פעם. מה ההיגיון? אז מה המוסר הסכל? אתה יודע, לא יודע אם לי להגיד, יש ראשי רשויות, יש ראשי רשויות שאומרים לי, רז, אני מעדיפה לא להיות עיר איתנה כמוך. אומרת לי, אני לא אקבל את המענק הזה ולא את זה ולא את זה. את מורשת צ'יץ' שהמציא את השיטה של לעבוד עם גירעונות, ואחר כך יהיה בסדר. אוקיי, בבקשה. כן, אני רוצה לשאול אותך בכל זאת, אם היה ניתן לכם הכסף, או המורים המחליפים, ניתן היה לעשות את זה אחרת? הסיפור הוא, בגלל, א', לא מתייעצים איתכם, ב', לא ככה עושים את זה, אפשרות שנייה, או אפשרות שלישית, פשוט אין כסף לעשות את זה. אני חושב שזה בכלל, שזה לא חייב להיות שם. אנחנו לא רופאים ולא אפידמיולוגים, יש אנשים שזה התפקיד שלהם. לא, כי יש אנשים שאתם אומרים, אצלנו אין תחלואה. אם אין תחלואה, תפתחו את הכל. בדיוק מה שרציתי להגיד. אבל כמו שפותחים את הכל, לא שלא פותחים. ככה אי אפשר לפתוח. זה לא משנה. תביא לנו כסף, אי אפשר לפתוח. אין מורים פיזית, מאיפה נביא מורים? מי ילמד יום שישי שיש לו יום בחירה, והוא צריך לעבוד מראשון עד חמישי? איך נעשה את זה? איך תלמדי אותי, אני לא יודע. והמחסור במורים הוא מכיוון שהמורים של הקטנים יותר, יש יותר עומס. לא, אלה של דלת עד ג' אלף עד ג' למעשה, כמות המורים נהייתה כפולה, בדיוק. יש מחסור באנשי הוראה עוד לפני המשבר, בוודאי תוך כדי... אבל אני רוצה לשאול אתכם. יכול להיות שזה גם, איך אומרים בחוג למנטורים בפגישה הראשונה, כל משבר הוא גם הזדמנות. אתם הרי יודעים גם לעבוד בתחומים אפורים. אתם גם יודעים לעבוד באזורים המוצלחים שלכם, באזורים שבהם הרשות הארצית לא מתפקדת מי יודע כמה, ולהיכנס שם ולהציב עובדות בשטח, למשל. סתם דוגמה. להוריד מהקטנים יום אחד ולהעביר לגדולים. דברים שאתם... אבל זה לא בידיהם, אני חושב. הם יכולים להציב יותר עובדות בשטח מכפי שהם מציבים. אבל כמו שאמרה גאולה, מה זה ייתן? איך היא תחזור לעבודה, אם עכשיו אני אודיע לה שיש לילדים בכיתה ב' שהם יעבדו, ילמדו סליחה 3 ימים בשבוע, מה עשינו בזה? הדבר המרכזי שצריך לעשות זה שאם משרד הבריאות החליט שיש חזרה, ביחד עם משרדי האוצר החליטו על חזרה של הכלכלה, לבוא ולעשות מדד של רשויות בריאות, לאפשר לרשויות בריאות לחזור באופן מלא. תן לי נחש, הרשות שלחת את זה טוב במדד. לא, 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 אבל משרד הבריאות טוען פה, אמיר, משרד הבריאות טוען פה, שמכיוון שחלק מצוותי ההוראה, המורים לא מגיעים מהוד השרון, הם מגיעים מערים אחרות, אולי ערים שיש בהם תחלואה, אז אולי מייבא את המחלה אל תוך הרשות שלך. אבל זה ההגבלה שאני יכול להתמודד איתה כראש רשות, אני יכול לדעת מי עובד אצלי ומאיפה הוא מגיע או היא מגיעה, ולהחריג, ואז להתעסק בהשלמות. פה
כדי לא לעשות את ההשלמות, אמרו לנו, כמו שתיארת בהתחלה, תחזיר ביום א', את אלה ביום ב', כן. משלוש עד חמש וחצי, משמונה עד תשע. אפשר היה להחזיר את הדבר הזה. מה עם הגנים הציבוריים באמת? לשאלתך, פה אני רוצה לענות לך על מקודם. אם היה אפשר להיות יצירותיים, כן, אני חייב לענות כאילו, אמיר, לשאלתך, אם היה אפשר להיות יצירתי, היינו יצירתיים. כמו שהיינו יצירתיים שפתחנו את א' עד ג' ועשינו שמרטפיות, אנחנו יודעים להיות יצירתיים. לא רוצה להגיד את התחום האפור, כי המילה היא לא נכונה, אבל אם אפשר להיות יצירתיים במקרה, אז אי אפשר להיות יצירתיים, אתה צריך להיות קוסם. אין יצירתי פה, זה אי אפשר לעשות את זה. אגב, בגלל יצירתי הוא צריך גם לפתוח את הצהרונים, זה גם צריך לומר, אין יום עבודה שנגמר בשתיים בצהריים בדרך כלל, הורים גם צריכים טיפה אופק לעבוד. רגע, ועוד דבר, דיבר קובי על הגנים הציבוריים, אני מזכירה לך את השאלה שלו, כי אני מניחה שיש פער עצום בין הניסיון לשמור שלא יגעו אחד בשני בכיתה, לבין זה שבגנים הציבוריים ובגני השעשועים כולם מלקקים את אותה מגלשה וכולם נמצאים שם ודוהרים למטה. שולחים פקחים עדיין לגנים האלה? אנחנו שולחים פקחים. להגיד לך שאפשר להשתלט על זה, אפשר להשתלט על זה. בעיקר להסברה. תקשיבו חבר'ה. כמו חוף הים, תבוא מחר לחוף הים. תקשיבו חבר'ה, זה לא טוב מה שאתם עושים. חוף הים. תבוא לבחר לחוף הים, תראה, אז יהיה פקחים שלנו ויהיה הסברה, ונתנו דוחות, אבל זה... אפשר להשתלט על זה. אתה יכול להגיד כמו חולבי, זה לא בעיה שלי, שיבוא מחליפו של בר סימן טוב, ויוציא אותו מהחוף. אז אפשר אותו דבר להגיד גם במערכת החינוך, אבל אנחנו כן רוצים לחזור לשגרה, וכן רוצים לסייע בסופו של דבר, כולנו באותה סיטואציה, באותה מלחמה, באותו רצון להחזיר את המשק לשגרה, וכן, ראשי הרשויות עושים שמיניות, בשביל לנסות ולחזור לשגרה. אמרת לצהרונים, את יודעת איזה קשה היה לפתוח את הצהרונים? ופתחנו. את יודעת איזה קשה היום היה להחזיר את הגנים לפעילות רק עם סייעות? אני בבוקר היום, אני והסגן שלי, שנינו שימשנו כגננות סייעות בגן, כי לא הגיע סייעת, ולא היה לי ברירה, ואני הבטחתי שנפתח, ואני שימשתי שעתיים, הייתי עד שהגיע למעשה סייעת. גם אצלך היה קשה היום? היה לא פשוט בכלל. מנהלת מדור גנים עשתה מלחמה והצליחה להעמיד גיוס מלא, אבל זה לא צריך להיות ככה. הדברים האלה יכולים לעשות בחשיבה מראש. אפשר היה לתת לרשויות אפילו לשפות את הגננות על היום הזה, בניגוד להסכמים שקיימים כרגע, ולא אפשרו את זה. אבל אני חייב להגיד, כל הסיטואציה הזאת היא הרי הזויה. אמר צהרונים, בסוף אנחנו כולנו באותה מדינה עם אותם פתרונות. אז הורה אחד בא, בסוף היום, כי עוד אין צהרון, וכל יום הורה אחר לוקח 4-5 כן, ילדים הביתה, לא תמיד מאותה קבוצה, לא תמיד מאותה קפסולה, ואז הם מתערבים, כמו שאמרת, מלקקים את אותן מגלשות. הילדים משחקים ביחד. הדבר הזה כבר... בקשות הצהריים אחר אפשר לעשות אירועים של... בדקות האחרונות שלו שיחה חולשה מסוימת פשטה בגופים. לא, אתם מוזמנים אליי אחר הצהריים הביתה, אתם יכולים להיות מני מערכת היום. כבר אפשר לעשות אירועים של עד 50 איש, אין סיבה שאי אפשר יהיה לעשות גנים של 35. בשלב זה, מבחינת הכותרת, אתה אומר שאתה מעריך פגישת הזום של ה-15 של הפורום ה-15 תצא בו אדם. נחלטת שאין חידוש ביום ראשון. זו דעתי, זה כרגע עוד לא הוחלט, כרגע מתקיימת השיחה. אנחנו בראשון לא נצליח לפתוח בשיטה הזאת. זה גם מלך הרוח במרכז השלטון המקומי, כאילו כלל ראשי הרשויות. הוא כדי לרענן מעט את האווירה. תודה רבה לכם. רגע, שנייה, אני רוצה לראות להם משהו. אוקיי, אתה רוצה לפני פרידה. לרענן קצת את הרוח. מערכון ישן של זה או זה, שמלמד שלא מעט לא השתנה. תראו. ביום ה' לומדים כיתות ח' באזור ב', ו' בד' ג' בה', אבל רק ביישובים שמתחילים באות ל' ונגמרים באות ח'. פשוט. לעומת זאת, ביום ו' לומדים ה' ב' ח' בג' ו' בה', ביישובים שנגמרים בד' מתחילים בט'. מה הבעיה? ביום ד' לומדים בית ב' ב' ה' בג' ד' בה', ו' בין השעות י' ל' ד' רק במקומות שיש להם י' באמצע. מה לא מובן? אני מוכרח לשחרר את העניבה. אף זה לא עניבה, זה הצבעה שלי. אין לי אוויר, אני לא יכול לשמוע אותי יותר. העצוב שככה אנחנו מרגישים, אני חייב להגיד, לוקח לנו יום שלם לפרש את ההנחיות, ואחרי שאנחנו מצליחים לפרש את ההנחיות, הם השתנות. חבל, כי זה ממש פשוט. זאת התחושה בחיי. זה ממש פשוט. הקטע הזה הוא מ-91, מהמסכות. לדעתי אז אתם הייתם תלמידים, זאת אומרת, אז דיברו עליכם פה. כן, אני התגייסתי ב-96. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכם. הפסקה קצרה, ואחריה עוד קצת על חופי הים, וגם על הפרישה של השריף ממשרד הבריאות, משה בר סימן טוב. תחושת יתמות קלה? קלה, כן, קלה. סימני אזהרה ברורים הצטברו וסיכנו את פעילות המרגל הישראלי. מגע עם סוכני CIA, שידורים מוגברים,
חשש לפעילות חפרטרת במוסד, ופגישות עם פושעים נאצים ששיתפו פעולה עם המודיעין הסורי. למרות הסכנות הללו, מדוע לא ניתנה לאלי כהן הוראה לצאת מדמשק? כשאתה נמצא בסיטואציה שאתה מפעיל לוחמים, שיש לך יחידה מעולה שסומכים עליה, ושהמודיעין שהיא מביאה הוא חשוב ביותר, ויש לך לוחם כמו אלי כהן, אתה לא מוותר עליו כל כך בקלות. לוחם 566, סיפורו של אלי כהן, ראשון אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אחי התאום, הוא אומר לי, אני מעדיף שאתה תבכה מאשר שהוא יבכה. ברגע שהוא אמר לי את זה, משהו נקרא. יש לי בן, נכון, הוא חזר בתשובה. נתק מאוד כואב. 30 שנה לא החלפנו אפילו לא מילה בינינו. אבא שלי, רציתי לחבק אותו, והוא מסתכל עליי ועושה לי כזה עם היד, כאילו אני אוויר. תגיד לי, מתי פעם אחרונה ראית את אח שלך? לצערי הרב, אני לא זוכר. זה לא תולה להדפיק, אתה מה שמפחיד אותי. אני מציע את עצמי להיות השליח לעשות את הפיוס הזה עם אח שלך. אתה חושב שאני טועה? אתה חושב שרק אתה יודע? את כבר 10 שנים עם הצודקת הזה. השמור הרגיז אותי. אשכרה גיבוק של שטויות. אולי לא הייתי צריכה לבוא לפה. שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. עוד ניפגש, סדרה חדשה, בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. שבנו לכם, אנחנו בשידור ישיר בכאן 11, ונדבר מעט על הים. איך שאתה אומר את השם הזה, יש לך כבר רחש גלים גם באוזניים. גם מזג האוויר פנטסטי לים. מכיוון שבאמת הים הוא, דיברנו בהתחלה על ל"ג בעומר, והמדורות שהן סמל. הים הוא סמל חילוני, לא רק, כמובן, אבל הוא סמל למרחבים הפתוחים ולכיף ולקיץ ולשיזפון ולכל הדברים האלה. אבל הוא עדיין אסור. עדיין אסור. לא יודע אם שמתם לב. עיריית תל אביב כבר עובדים על מתווה לעונת הרחצה, כולם מחכים למשרד הבריאות, אנחנו עם סגן ראש עיריית תל אביב יפו ואחראי על החופים. איזה ג'וב, איזה ג'וב. ראובן אדיאנסקי, שלום לך. צהריים טובים. כשאמרו לך את זה, מילא על זה, החופים, תנו לי את החופים. עצם העובדה שחוף הים מגיע לתוכנית תרבות, זה כבר מראה עד כמה באמת הים שלנו הוא מקום תרבותי שעליו אנשים נוערים ומגיעים. ויש לנו חבר'ה בחוף. סידרנו חבר'ה בחוף. כן. כלומר, מצאנו חבר'ה בחוף. אנחנו עם אורן ואלן, נכון? אני מנחשת שאת עם הירוק זאת הלן. מסתבר. כן. אתם זוג, כי אם לא, אתם עומדים נורא קרוב זה לזו. בואו, הגעתם לגאולה, תכירה. 2 מטר. בבקשה. חברים טובים. הם בקפסולה. הם לא בזוג, הם בקפסולה. אתם באותה קפסולה. וואו, אתם כבר חברים? לא, אנחנו עדיין רק בקפסולה. יפה. אני רואה מאחוריכם בהחלט בידוד חברתי מרשים. מה, אין הרבה אנשים? תהיו כתבנו בחוף. יש הרבה אנשים, כן. ומקפידים? אפשר לראות, אף אחד לא מפחד פה, לא מהקורונה, לא מהמשטרות, גם לא מהשמש. קודם כל אני... לא מורגש שהיה קורונה. קודם כל אנחנו דוחים את המסר החתרני שהוא בא בדברייך בשתי ידיים, אבל מה, אין שוטרים? אין משטרות? אין פקחות? לא, האמת שגם אתמול הייתי בים, לקראת אחרי הצהריים, וגם לא היה שוטרים בכלל, והיה ממש נחמד, הרבה אנשים. אז תקשיב, שאף אחד לא ישמע, אנחנו יושבים כאן עם מישהו שבטח עוד מעט ישלח לכם לשם פקחים. אז רק תשימו לב. לא, הם אמרו שהם לא. תגידו מתי, שאני אדע מתי לבוא. זה התפקיד של המשטרה, הוא אומר עכשיו, הוא משחק את הראש קטן. שהם לא. תגידו, המים קרים, ניסיתם? אני פשוט מתעניין את זה. מלוכים, מה האופק שלי? האמת שהמים קצת קרים. קרים, אוקיי. תגידי, אלן. אלן. כן. מה, באמת עבר הפחד מקורונה, אולי אפילו עבדו עלייך קצת עם הפחד מהקורונה, מה אני שומע אצלך? תראה, אני בעיקרון כן מפחדת מהקורונה, אבל האוויר פה פתוח, שומרים על מרחק, וזהו, שומרים על ההנחיות, הולכים עם מסכה ברחוב,
אבל פה פתוח, ואין חששות כל כך. אוקיי. רגע, אבל עוד אין מצילים, נכון? אני טועה, לא התחילה. אין מצילים. יש מצילים? אין מצילים. אין מצילים. כאילו כל אלה שאנחנו רואים עכשיו... האמת שאני לא נכנסת למים, אז זה לא כל כך רלוונטי אליי. לא, אבל אני רואה מאחורייך אנשים בעומק הים. אין מצילים. נכון. ארטיקים, קרטיבים. בעיקרון זה הרבה חוגים. חוגים. החוגים זה טוב. חוגים זה בסדר. עוד לא ראינו את הבחור שעובר עם הארטיקים, אבל אנחנו עדיין מחכים לו. ההוא שהוא בא ואומר שהוא הולך. טוב, תודה רבה לכם. יואו, מקנים בכם, כיף לכם. תודה רבה לכם. תגיעו. תודה רבה. הנה, אני שמה בגיבה מיד, כן. הם עוברים כרגע על התקנות? אני כבר לא יודע. התשובה היא כן. התשובה היא כן, כי מותר להיות בים לצורכי ספורט, אבל לא לצורכי כיף. ואם הספורט שלי הוא הכיף שלי? לא, מותר לך, אבל הכיף שלך צריך להיות במים, הספורט שלך, שאינו הכיף, צריך להיות במים. אם יש לך ספורט על החול, אתה לא יכול. טוב, אוקיי, הבנתי, בסוף אני מבין. הכל נורא מבולבל, הציבור מצביע ברגליים. ביום שבת האחרון היו רבים בחופי הים בניגוד להנחיות, ועיריית תל אביב לאחרונה, רק אתמול, הוציאה מתווה, שהוא מתווה מאוד מושכל, שבעצם מדבר על שלושה דברים. אחד, זה על ריחוק חברתי, שתיים, זה כל מה שקשור להיגיינה ולניקיון, והדבר השלישי זה תוך כדי זה שאנשים נמצאים בחוף הים, להסביר להם לעבור עם פליירים ופקחים שיעברו ויסבירו עד כמה חשוב באמת לשמור על הכללים. בסדר, וגם ראינו שעשיתם פיילוטים לקראת הדבר הזה, בדקתם מרחקים וכו'. זה לא ישים. למה? איך אתה תבדוק או איך תשכנע אותי שאת הכיסא שלי, את כיסא הפלסטיק שלי, אני צריכה להניח, 2 מטר מקובי, שהזווית בים לא באה לי טוב בזווית הזו, ואני רוצה לשבת יותר קרוב אליו, או יותר קרוב למישהו אחר. אתה לא באמת יכול לאכוף את זה, או למנוע ממני לשבת איפה שאני רוצה, נכון? או במילים אחרות, מה שגאולה אומרת, אתה צריך פקחים ממש בריונים. לא, לא, ראשית, אנחנו צריכים לשכנע את הממשלה, לקבל החלטה. לקבל החלטה שאפשר לפתוח את חופי הים לציבור, המקום הוא מקום פתוח ומעוברר, וצריך לשמור על הכללים. רגע, והתשובה לשאלה ששאלה גאולה, זה שבסופו של דבר, בנוסף לכל מה שאמרתי, עם זה שיעברו שם ויש שילוט ויעברו פקחים, ויסבירו לאנשים עד כמה חשוב הריחוק, עדיין אנחנו צריכים וחייבים גם לסמוך על בני האדם. אוקיי. האנשים האלה שנמצאים בחוף הים, אני משוכנע שהם לא רוצים להידבק, הם לא רוצים להדביק את ההורים שלהם ואת הילדים שלהם וכן הלאה. החופים האלה... וצריך לתת מידה מסוימת של אשראי גם לציבור. החופים האלה שאתם מדברים עליהם, הם חופים תחומים, נכון? אפשר למנוע, לשלוט על הכניסה אליהם, או לפחות אפשר לעשות את זה. למשל, דרך מסוימת, כדי לא להגיע לריכוז בלתי אפשרי ולקרבה וצפיפות, אתם תהיו חייבים להגביל כניסה לחוף. להגיד, חבר'ה, החוף מלא, אתם לא יכולים לשמור אפילו אם תרצו, אם תיכנסו. תראה, יכול להיות שבחופים מסוימים שהם חופים צרים וקטנים, צריך להגביל באמת כניסה על מנת לשמור את המרחק של 2 מטרים. אבל בסופו של דבר, טכנית החופים... טכנית זה בלתי אפשרי. בדיוק, החופים פתוחים. אם אתה מכיר את החופים, ומדי אתה מכיר את החופים שבמרכז העיר, הם פתוחים לרווחה, זה לא כמו החופים שבעבר הירקון, ששם יש גידור ואפשר לשלוט. צריכים לסגור, לחשוב על פורמט של סגירה, אם מדברים על הופעות עם חצי מהאנשים באולמות, יכול להיות שאתם צריכים, סליחה, לחשוב על פורמט של סגירת חופים והגבלת כניסה. תראה, הפורמט שאנחנו הגענו אליו... מאמין שאני אומר את זה, אבל אמרתי. המתווה שאנחנו הגענו אליו הוא מתווה שהוא נכון. הוא מתווה שבעצם יוצר גם את ההפרדה המתבקשת, וגם בכל מקום ומקום, מרמת השירותים. בשירותים אנחנו אמורים להציב לפי המתווה אדם בכניסה, שיבדוק חום לנכנסים לשירותים, וגם יוודא שמספר מסוים של אנשים ייכנס ולא מעבר לזה. וכל זאת אחרי שהם עמדו חצי שעה בתור בכניסה. זה אתגר לא פשוט. כן. אנחנו נמצאים במציאות שהיא מאוד חדשה ולא ברור. פשוטה, אבל הממשלה צריכה להבין שחוף הים הוא מקום שבטח היום, בגלל שזה מקום יחסית זול לבילוי, ומקום פתוח ומעוברר, צריך קצת לשחרר את החגורה הזאת. רגע, אין מצילים בחופים כי עדיין אין החלטת ממשלה? לא, אין מצילים בחופים כי עוד לא נפתחה עונת הרחצה. מה התאריך שביוני? שהייתה צריכה להיפתח בעבר, נדמה לי בתחילת אפריל. תחילת אפריל בדרך כלל נפתחת. זאת אומרת, נדחתה הפתיחה. לא נפתחה, לא נפתחו, לא נפתחה עונת הרחצה בגלל הנסיבות של הקורונה. עכשיו צריכים בעצם לקבל 2 החלטות. רחצה פורמלית כבר בשנה הרגילה. איזה סמכויות יש לפקחים? אני אבוא פקח, לא בא לי. אוקיי, אתה זה, לא בא לי, אני אחראית על עצמי. כרגע אין סמכויות, כרגע החופים, כמו שאנחנו יודעים, זה שהחברים שם נמצאים בחוף הים, זה לא על פי הנחיות, ואנחנו עדיין קוראים למלא אחר ההנחיות של הממשלה ושל משרד הבריאות בהקשרים הרפואיים והבריאותיים. אבל בסופו של דבר, ברגע שייפתח החוף,
במידה ויקבלו גם את המתווה שלנו, נוכל בסופו של דבר, במידת היכולת שלנו, גם לאכוף, במידה כזו או אחרת. להרחיב את המבט לנקודה... תמיד יהיו שאלות שהן שאלות שהתשובות אליהן נורא נורא קשות, ויש הרבה מאוד ניואנסים שאנחנו לא יכולים להתמודד איתם. לא, אני אגיד לך מה, השדר שלכם הוא, א', אנחנו חושבים שאפשר לעשות את זה אחרת, וב', אנחנו חושבים שההנחיה הזו מיותרת. לא, השדר שלנו הרבה יותר רציני. השדר שלנו... לא אמרתי שלא רציני, אמרתי שאתם אומרים, ההנחיה מיותרת, ובאמת אנחנו חושבים שאפשר לעשות את זה אחר. לא, אנחנו אומרים משהו אחר. אנחנו אומרים, הנה, באנו עם תוכנית, באנו עם מתווה, מאוד מאוד מפורט ברזולוציה של אפילו להקטין את רמת הזרימה של המקלחות בחוף, ושזרח שפריץ על מישהו אחר. ברור, ברור, השקעתם. אתם ממתינים לתשובה כרגע? אתם במסע ומתן? אנחנו ממתינים לוודאי לתשובה. מה שעמד ביסוד השאלה שלך, זה גם איזושהי תחושה, אולי מוצדקת, אולי לא, בשתי הרמות, תרתי משמע. שהשלטון המקומי, במקרה הזה, הגוף שלכם, מבין שצריך לדחוף קדימה, שנפל לכם האסימון, שהפעלת לחצים במקומות שנראים לכם ראויים, היא הדרך עכשיו לקדם דברים. השלטון המקומי זה החזית. אנחנו נמצאים בחזית, אנחנו נמצאים בקשר מול התושבים, בקשר המיידי מול בעלי העסקים שעכשיו נמצאים במצבים מאוד מאוד קשים. ולכן גם אתם מנסים לדחוף קדימה בתחום נוסף, אם אני מבין נכון. אנחנו מביאים את כל ההמון. סבבה, אתם מנסים עכשיו לדחוף תחום נוסף, שהוא המסעדות ובתי הקפה. גם בזה עסקנו, לפני מספר ימים, הוצאנו גם מתווה לעניין הזה. ומה התשובה שקיבלתם שם? אין עדיין תשובה. התשובה צריכה לבוא לידי ביטוי בהחלטת ממשלה, זה נורא פשוט. אם לא מחליטים, כנראה שלא רוצים. ואנחנו קוראים, בואו תשנו, בואו תחליטו, כדי שאפשר יהיה לפתוח בצורה אחראית גם את המסעדות, גם את בתי הקפה, ואת חופי הים שלנו. מה אתם רוצים במסעדה? איזה הגבלה? אנחנו מדברים על שלושה דברים משמעותיים, שזה הריחוק החברתי של השני מטר, שזה הניקיון וההיגיינה. בסדר. לאורך הקו כולו, גם לגבי המסעדות וגם לגבי חופי הים. ובמתווה של המסעדות... חצי תפוסה? ריחוק, אני מדבר. תלוי במקום. אנחנו רוצים, אנחנו נותנים עכשיו להרבה מאוד, לפי לפחות התוכניות שלנו, זה לתת להרבה מאוד מסעדנים את האפשרות גם לצאת החוצה למרחב. לצאת למרחב הציבורי. נכון מאוד. במקומות שהם לא יכלו לצאת קודם לכם. לא משנה, לא אמרתי כלום. תודה רבה לך. תודה לכם. שני דברים. אחד, שתי השיחות האחרונות שלנו, שני הנושאים מדגימים גם את השבר שבין השלטון המרכזי לשלטון המקומי. נכון. וגם את העובדה שמחפשים מי שיראה לנו את הדרך. כלומר, הם מדגימים או בעצם אומרים, אין לנו הנהגה שאומרת לנו עשו ואל תעשו. או אם אתם אומרים, אם עשו, אז אתם נותנים לנו את הכלים לעשות. אני חושב שהמתח בין דרגות ההנהגה ורמות ההנהגה השונות, במקרה הזה המקומית מול הארצית, הוא מתח נהדר וחשוב. ושיקרו בו דברים טובים, אז כולנו נרוויח. המתח הזה לא צריך לפחד ממנו. אבל שני הצדדים צריכים לשחק... אבל הם אלה שחוטפים. משחק טוב, בסדר, כלומר, נכון. כלומר, הצעקות לא מגיעות למעלה. זה נכון. הן לא מצליחות להגיע למעלה. זה נכון. כן, שלום טוב. לכולם. אנחנו בתקופה מאוד לא פשוטה למערכת הבריאות. אני חושב שהיא, בוודאי הכי מאתגרת שהייתה לי בשנים שאני מכיר את המערכת, אבל לדעתי מאתגרת מזה עשורים. עד עכשיו אנחנו נקטנו בשורה ארוכה של צעדים לא פשוטים כדי לאפשר למערכת הישראלית להתמודד טוב יותר עם האתגר הגלובלי שיש עכשיו לכל המערכות בעולם. אבל באירוע כל כך גדול כמו האירוע הזה, האירוע הולך וסוגר אלינו. היה, כן. זה האיש שלי. שהודיע לפני חצי שעה בערך. כן, שהוא פורש, מנכ״ל משרד הבריאות, משה בר סימן טוב, הודיע שהוא פורש, מודיע לראש הממשלה, מודיע לכל מי שליווה אותו, מאחל בהצלחה למנכ״ל, מנכ״לית שבאו אחריו, לשר, לשרה. ואנחנו מודיעים לו, גם את זה צריך להגיד. שבאו אחריו, כן, והלך. כדי לדבר עליו, ומה נכון למשרד הבריאות בימים אלה, מי נכון שינהיג אותו, כי בסופו של דבר זה מה שעשה בר סימן טוב בחודשים האחרונים, הזמנו לכאן את שר הבריאות לשעבר, חיים רמון, שלום חיים. שלום, צהריים טובים. א', צודק, נכון? ככה פורשים, בסי. אני לא בטוח אם זה בסי, אבל אני חושב שאחרי 5 שנים, בעיקר שיבוא שר חדש, לדעתי, משה בר סימן טוב, חישב את דרכו החוצה עוד לפני הקורונה, הוא בדק, הוא רצה, וזה בסדר גמור. אני חושב שהוא היה מנכ״ל טוב עד הקורונה. עד הקורונה? כן. ובקורונה? אני אסביר. הוא המנכ״ל הראשון שלא היה רופא. וזה היה דבר טוב. הוא בא מהאוצר, הוא ידע איך להתנהל עם האוצר, וב4.5 או 4.13 שנים שהוא היה, הוא היה... טוב, מה קרה בקורונה?
זה שהוא לא היה רופא היה באוכריו, כי הוא נפל, הלך שבי אחרי הגורמים המקצועיים, ועם כל הכבוד לגורמים המקצועיים, היה צריך לבקר אותם, הם עשו דברים לא לגמרי, ודאי בשלב מסוים הם התאהבו בקונספציה. יכול להיות, אבל יכול להיות שאפשר להציג את זה גם כך. מכיוון שהוא מנכ״ל ראשון מזה זמן, או בכלל, שאיננו רופא של משרד הבריאות, הוא חייב לתת יותר משקל לגורמים המקצועיים שתחתיו, ולהביא את כל החבילה הזאת אל האיש שעליו רובץ את האחריות, והוא ראש הממשלה. זה נכון, אבל כשבאים לראש ממשלה, כל ראש ממשלה, גם דרך אגב שיש מלחמה ומודיעים לו, עומדים למות 10,000 איש, ראש הממשלה, שהוא גם מטבעו קצת פנקריסט, אז הוא חושב שימותו 20,000, ורק אומרים לו 10,000. לכן העובדה הזאת שהוא לא ידע להתמודד עם הגורמים המקצועיים בתוך משרד הבריאות, הייתה באוכריו, אני אתן דוגמה. למשל... רגע, לא, אבל חיים, אם היית שם שם מישהו כמו ברבש, אולי היית מקבל את התוצאה? אני לא יודע, אבל אם הייתי שם שם... אני ראיתי אותו ערב באולפנים, אז תלוי מי הרופא. אבל אם שם, הייתי שם בדיוק. אם הייתי שם... ראיתי את רוטשטיין מגיע שם. אני לא יודע, לס היה, אבל אם הייתי שם, אני אקח דווקא, אבל בוא נגיד שלס הוא מחוץ לכל המערכת, אבל הייתי לוקח את רוטשטיין, למשל שאני באתי לעשות את חוק ביטוח בריאות ממלכתי, הבאתי את האיש הכי טוב שהיה, פרופסור שני, כדי שעשה את החוק, כי הוא גורם מקצועי שאני סומך, מאוד כשני, אבל מה שקרה, והלקח הוא, הלקח לפחות שאני חושב, שבגלל הקורונה חייב להיות מנכ״ל משרד הבריאות חייב להיות רופא בעל ניסיון ניהולי כדי להתמודד דברים מקצועיים. מכיוון... זאת המסקנה. מכיוון... זה תיקון המטוטלת. מכיוון שאני... אתן דוגמה. אחרי חודש, היה ברור מה זה קורונה. קורונה, אני אגיד את זה בצורה הכי ברורה וישירה, מתחת לגיל 60, קורונה היא מחלה יותר קלה מאשר שפעת. אני יכול לתת את כל המספרים ואת כל הנתונים. לכן, כל הסיפור הזה עם הים, אין הבעיה גם שנדבקים, אני יכול לתת. אתם יודעים כמה מתים משפעת בישראל בשנה? כן. 4,500 איש. זה המספר. זה המספר, ולכן... אבל אתה יודע כמה צעירים מתו בניו יורק? לא, שוב, זה חריג. אתה מדבר על המספרים. אני מוכן לתת בסך הכל במספרים בכל העולם כמעט. אנחנו יודעים שברוב המכריע, זה לא כמה. בוא לא נכנס לסיפור הזה אחורה, בבקשה. לא, אני כן רוצה טיפה אחורה, אני רוצה עדיין תקשב לבר סימן. לא, כי מה שהנזקים, כי מכיוון שמערכת הבריאות הייתה, היה לה ראייה מאוד צרה, והביאה... כן, אבל יבוא בר סימן ויגיד, סליחה, ואתה לא יכול להתבקח עם הנתונים, בנתונים כאלה שתוך זמן קצר מאוד, התמותה פה ירדה פר יום. אני יכול להתווכח, כי הפאניקה, אני יכול להתווכח. החולים הקשים המונשמים כמעט ולא היו. כי את לא יודעת, ואתם לא יודעים כמה אנשים... מסחות הפעולות לא, שלי. לא, כמה אנשים מתו מהפאניקה. כמה אנשים לא חוסנו, כמה אנשים לא הלכו לצנתורים. את המספר, התמותה, אנחנו נראה בסוף השנה. ובסוף השנה התברר ממה מתו, וכתוצאה, הייתה פגיעה בריאותית, שלא עשו ניתוחים אלקטיביים בגלל הפאניקה, שנשים, אנשים עם שבצים פחדו להגיע בית חולים, אני מכיר אנשים שמתו, כי הם פחדו ללכת לבית חולים עם שבר. אני. לא, אין שבר, אני גם מכיר. לא, שבר כן. בעצם בירך, אני מתכוון, אנשים מבוגרים, ולכן, גם מבחינה, והאסון הכלכלי שיפיל בנו מספר הרוגים, הרבה יותר גבוה. אבל זה לא תפקידו של בר סימן דבר לא, את הצד בדיוק, הכלכלי. לא, בדיוק, נכון, אבל אם, בדיוק, היה הראייה הצרה, לא, הראייה הצרה, שאפילו אנשי בריאות, אני כתבתי שני מאמרים ברוח הזאת, אתם יודעים כמה תגובות של אנשי בריאות, אמרו לי, חיים, אתה צודק, אני אומר, עזבו, אני לא רופא, תלכו לרחוב. אני חושב שהאמירה שלך מוכיחה, המסקנה, נניח, אני אגיד שני דברים, ראשית, כל הטיעון שלך קם ונופל, ואני לא רוצה שנלך אחורה, אבל רק מרגיש צורך להגיד את זה, על המילה בדיעבד. זאת אומרת, האם, מתי היה אפשר לדעת את זה? אתה אומר קודם... אני אומר שאחרי פסח אפשר היה לדעת. אני רוצה להעביר את זה, אתה אומר אחרי פסח? אני טוען שבחודש הראשון זה היה בסדר. לא, הבדל עצום, כי אנחנו, עכשיו עוד לא חזרנו. אוקיי, בסדר. אין שום סיבה שמסעדות לא ייפתחו. אבל יכול להיות שהמסקנה מזה, נניח שאתה צודק, אנחנו לפעמים מאפשרים את האופציה הזאת למרואיינים שלנו. כן, גם זאת אופציה. בדרך כלל למציא למרואיינים זה אופציה מאוד קלושה. נניח שאתה צודק, חיים. כן. גם אז, יכול להיות שהמסקנה היא אחרת.
יכול להיות שמה שאנחנו למדים מהאירוע הזה, ומה שבעיניך הוא כישלון של הטיפול בקורונה עצמה, כלומר, זה כישלון של הממשלה, בראשה של ראש הממשלה. זה כישלון של היעדר שרשרת מאורגנת ונכונה של קבלת החלטות. לאו דווקא סימנטו. אני אתן דוגמה, לאו דווקא. אבל הם התנגדו למשל, יש רחל, רשות חירום לאומית, רק היא יודעת לטפל במצבי חירום. משרד הבריאות התנגד לה, יש רשות אשפוז לאומית, לא התכנסה פעם אחת. אבל הבעיה היא שקיבלו את עמדת משרד הבריאות, הבעיה היא לא עמדה של משרד הבריאות. אני מסכים שהדרך... ישראל, שלא יהיה לכם אי-הבנות, אולי את יודעת, אולי את לא, אבל תשאלי בבית, הדרג המקצועי, יש לו עוצמות אדירות. קוראים לזה הפקידים. הפקידות, וקשה מאוד לשרים, בעיקר בנושאים כבר רגישים, ללכת נגד. כשאם הם הולכים נגד, והם טועים, שאלוהים יעזור להם. ואם הולכים בעד וגם יש נזקים, אז אף אחד לא דורש בעמדים חשבון. הדרג, אין ספק שהדרג הממלכתי טעה ודאי אחרי יום, ודאי אחרי הפסח, והוא טועה עד עכשיו שהוא לא מחזיר את החיים לתקנם, לפחות לגבי כל מי שהוא מתחת לגיל 60. אספר לך, בבואי לכאן היום, באתי במונית, שלא כהרגלי, והנהג מונית אמר לי, זה הרגע שבו אני מתוודע על שיחותי עם נהג המונית, הוא אמר, חבל על הבחירות האלה. אתה יודע כמה בתי חולים היה אפשר לקנות בכסף של הבחירות? ואמרתי, אולי כאן משהו מחלחל, אולי פעם, אני חושב שהיה אומר לי, אתה יודע כמה מטוסים היה אפשר לקנות בכסף הזה? ועכשיו כבר מבינים, אנחנו... אני מאוד מקווה שזה לא יעבור אחרי יומיים, אבל בהחלט, זה אחת הסיבות, אם נלך לנושא אחר, שאסור היה ללכת לבחירות רביעיות. כי אז זה היה כבר לא. טוב, זה כבר היה... לא, זה היה קרוב, זה היה קרוב, זה היה קרוב. אבל אני חושבת שאם אפשר לסכם את מה שאתה אומר, זה שעדיף, אולי בכלל עדיף, באופן גורף, כמנכ״ל משרד, אדם שבא מהתחום המקצועי של המשרד, נגיד משרד המשפטים, עדיף, רצוי שיהיה משפטן בהשכלתו, משרד הבריאות עדיף שיהיה אולי רופא בהשכלתו, מי שעומד בראש המשרד, אולי טוב שלא יבוא מהתחום הזה, כדי שתהיה טיפה פרספקטיבה. אני אומר ככה, שאני חושב... השר לא חייב לבוא, השר לא, עדיף שיהיה פוליטיקאי. קבעו, השר צריך להיות, השר אדם צריך לתכלל, ולראות ראייה הרבה יותר רחבה מאשר הראייה הצרה, ולדעתי, אם היה רופא, כמו רוצה, בתקופת הקורונה, הוא היה יודע להתמודד עם הדרג הפקידותי, שהוא באמת... יש לו ראייה צרה, עולמות צר כעולם למעלה. עכשיו, מכיוון שרוטשטיין הוא לא דוגמה לכלום. אתה יודע. לא, הוא לא דוגמה, הוא רק האלה. רק האלה. רק האלה בונים, רק האלה עושים דברים. אני חושב שאתה מכיר את משה בר סימן טוב. אתה מעריך שפניו לתפקיד אחר במערכת הציבורית, אולי מנכ״ל משרד ראש הממשלה, הם הסתדרו לא רע, בנימין נתניהו ומשה בר סימן טוב בתקופה הזו, אני נוטה, או מחוץ, זהו, סיימנו. אני נוטה לאמר שאחרי כל כך הרבה שנים בשירות ציבורי, הוא ירצה תפקיד מחוץ... לעשות לביתו, ובצדק. הוא אדם ברוך כישרונות, הוא יודע לנהל דברים גדולים, הוא יוכל לעשות, והוא ימצא את מקומו. אני אפילו קצת יודע על מה פעם הוא רצה, ואני לא אכנס... לא, אני לא יכול. זה צנעת הפרט. אבל הוא בהחלט ילך לשוק... הוא ילך לשוק, זה כמעט את הדבר. הוא ילך לשוק הפרטי, והוא גם ואם ראוי... ואם אתה רוחש על אוזנו של זה פוליטיקאי במפלגת מרכז... וגם הוא יסתכר כמו שראוי שהוא יסתכר נכון. אדם ברמה שלו, והכל יבוא אל מקורות שלום. חמש שנים מנכ״ל משרד הבריאות, והרבה שנים במשרד באוצר, ראוי, ראוי שהוא יצא אל החיים הפרטיים. החיים הטובים. ולא, הוא יכול לעבוד קשה, הוא רק ירוויח הרבה יותר. כן. אוקיי, בפוליטיקה, היית מייעץ לפוליטיקאי לקחת אותו עכשיו? כמנכ״ל משרד אתה מתכוון? לא, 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 לא. אני לא חושב שהוא שם, ואני לא... זו טעות לקחת מישהו שהיה בולט באיזשהו עניין ולחשוב שהוא יכול לעשות את זה. לא בטוח שהקריזמה הפוליטית זה מה שיאפיין אותו. תודה רבה לך, חיים. תודה רבה לכם. שוויץ, זה הנושא שלנו. בדרך כלל זה מסמן של מה? של שפע, של בנקים, של שוקולדים, של גבינות. לא כל אחד בסדר הזה, כל אחד והסדר האישי שלו, שעונים. אבל המדינה הקטנה, העשירה והמאוד מסודרת הזאת, חוטפת לא קל מהקורונה. אתמול אפילו ראינו מאות שוויצרים עומדים בתור ללחם, שזה משפט שנשמע סתירה פנימית, שיעמדו בתור לטובלרון, את יודעת. אנחנו עם שגריר ישראל בשוויץ, יעקב קידר, שלום לך. שלום. אתה ראית את התמונות שאנחנו מדברים עליהן? כן,
ואתה יכול לספר לנו מה, מה עומד, מה עומד מאחוריהן? מה עומד מאחוריהן? יש כאן, כמו בהרבה מדינות שמתמודדות עם הקורונה, גם שוויץ מתמודדת, וגם שוויץ נכנסה לזה לא תמיד ולא בכל דבר מוכנה. יש גם כאן עניים, תמיד היו, והארגונים שעוזרים לכל האנשים שאין להם מספיק מה לאכול, שעושים את זה כבר עשרות שנים, נאלצים להתמודד עם בערך פי שלוש או פי ארבע מספרים ממה שהם היו רגילים. אלה עניים חדשים שהתווספו בעקבות משבר הקורונה, ואם אתה יכול גם לאפיין אותם, מאגרים, זרים, אולי יותר חד-דוריות? חלק גדול מאלה שנוספו בחודשיים האחרונים הם אנשים שבאו לחפש עבודה בשוויץ, אם זה מדרום אמריקה או ממזרח אסיה וכדומה, והם נשארו, הם, חלקם הגדול הם גם בלי מעמד חוקי כאן בשוויץ, ולכן גם לא זכאים לסיוע סוציאלי, ולכן הם נאלצים לעמוד בתור ולחכות לתרומות של מזון. שוויץ היא מדינה של בערך בגודל של ישראל מבחינת אוכלוסייה, בערך 8.5 מיליון בני אדם. יש שם, אם אני יודע את הנתונים נכון, מדייק בהם, בערך 30,000 חולים, קצת פחות מ-2,000 מתים. מבחינת הציבור השוויצרי, זאת הצלחה או זה כישלון, או זה משהו שהוא באמצע? בשוויץ הם תמיד דיברו מתחילת המשבר, או קצת אחרי ההתחלה, הם דיברו על לעשות איזשהו מאזן בין החלק הרפואי ובין המאבק הכלכלי. והם נתנו המון, המון תשומת לב גם לחלק הכלכלי, של מה יקרה תוך כדי ומה יקרה ביום אחרי. זאת אחת התוצאות, המספר של המתים והחולים, אחת התוצאות של למשל השארת הגבול עם איטליה פתוח במשך שבועות ארוכים לעובדים זרים, לעובדים איטלקים שבאו לעבוד מדי יום בתוך שוויץ. כלכלית, שוויץ מסוגלת לספק מזון לעניה, במובן זה של, לפחות בתחילת המשבר אמרו, אם יש מדינה שהתמודד היטב עם חלוקת מזון לעניים, היא שוויץ משום שיש לה מחסנים מלאים, משום שהיא אוגרת מזון מיובא, כי האוכל שם הוא בדרך כלל מיובא, ומכיוון שהיא כבר ידעה בעבר בעיות בשרשור אספקת המזון, אז היא מצוידת היטב. נכון, לשוויץ באמת יש מספיק מזון, ויש לה איך לעזור לאותם עניים, אבל ארגוני הסיוע, מי שנותן, חילק את המזון, למשל בז'נבה, וגם בערים אחרות, הרבה מהם הם ארגוני סיוע פרטיים, מתנדבים, ואני מניח שהם יזדקקו להרבה עזרה בזמן הקרוב כדי לעזור לאותם אנשים. כן. אנחנו, הדימוי השוויצרי שלנו כאן, נדמה לי, הוא גם של סוג של איפוק ושל ריחוק חברתי טבעי. כן. זה תפקד, זה עזר במאבק? תראו, בשוויץ האמת היא שעד הקורונה היה נהוג שנפגשים אנשים שמכירים, נשים וגברים, לתת שלוש נשיקות על הלחי. זה נגמר. ואנשים עכשיו שומרים הרבה יותר על ריחוק חברתי, הם דווקא משתדלים ודי נשמעים להוראות פה. עושים את זה בצורה מאוד יפה. אם כי לא כל הדברים כאן הם חובה כמו במקומות אחרים בעולם, אלא הם מוצגים כאנשים יכולים לעשות אותם, כמו למשל לחבוש מסכות. זאת המלצה. אז זה לא, הם מאוד נמנעים מלתת, לעשות את זה בתור חובה. וההנהגה זוכה לציון טוב במשבר הזה, או שיש מי שאומר, מה שעשיתם לא מספיק, לכן זה נראה ככה, תורים בחלוקת מזון ותמותה לא מאוד נמוכה. עד שלמשל מתחילים עכשיו לפתוח את כל את כל הדברים בהדרגה כמו בארץ, יש ביקורת שעושים את זה מהר מדי, יש ביקורת מצד שני שעושים את זה לאט מדי, אבל בסך הכל יש כאן אמון לא קטן בממשלה. כן, אם אני חושב על המגזרים שמאפיינים את כלכלת שוויצריה ומהווים אחוזים ניכרים מהנפח של הבנקים, מוסדות פיננסיים, דווקא מוסדות שנפגעים וייפגעו פחות במשבר הנוכחי. מי שנפגע כאן הכי קשה, זה כמו בהרבה מקומות אחרים, זה כל המגזר של התיירות, הנופש, הפנאי, העסקים הקטנים, ואפילו
העסקים שהם המסורתיים בשוויץ, כמו השעונים, הם אחד המגזרים שנפגעים הכי קשה. מצד שני, הבנקים, חברות הביטוח, היצרני התרופות, הם פחות נפגעים. דיברת על כך שבתוך המאזן שבין הבריאותי, בריאות הציבור, לכלכלת הציבור, הם, המחוגה שלהם קצת נתתה יותר לכלכלה, והם משלמים איזה מחיר. ובתוך המאזן שבין, נגיד, הצורך למעקב אינטנסיבי לבין זכויות הפרט, איפה הם עומדים? כאן, כל הנושא של זכויות הפרט הוא מאוד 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 חשוב וחזק. הפרלמנט עכשיו מתחיל להתכנס אחרי הקורונה, הוא חוזר לישיבות. הם אישרו אפליקציה למעקב אחרי חולי קורונה, אבל שוב, האישור הוא המלצה. אנשים לא מחויבים. אנשים יכולים לעשות את זה אם הם רוצים, וזה גם ייכנס לתוקף רק מהחודש הבא, כי הם חייבים לעשות רגולציה מיוחדת לצורך זה. תגיד, יש לך איזה משהו ששמת לב אליו, משהו ששמת לב אליו, שזה רעיון שהיית, ככה, לסיום, בקצרה, שהיית מציע לנו לאמץ, איזה משהו מקורי באיזשהו תחום שם, של ההתמודדות? משהו מקורי של שוויץ לגבי ישראל. אני חושב שאחד הדברים שאנחנו יכולים לאמץ זה הכסף הגדול שהם מוכנים לתת לכלכלה. למשל, הם הקציבו כרגע בסביבות ה-60 מיליארד פרנק שוויצרי, שזה בערך לדולר, הם הקציבו כדי לעזור לכלכלה, לעסקים קטנים, לעסקים בינוניים, ולעובדים שעברו לעבוד חלקית, או שהפסידו את העבודה בכלל. אני חושב, הם נתנו גם הרבה כסף, כן. למשל, כמעט 2 מיליארד פרנק לחברות תעופה שלהם, כדי לעזור להם. אני חושב שאפשר לעשות גם בתחום הזה יותר. מצד שני, תראה איזה חכמים במשרד החוץ אצלנו, אני מבינה שעדיין סובלים מצוקה, כספית, ולא נותנים לכם כסף לקיים פגישות בבתי קפה ומסעדות, אבל זה גאוני, כי הם הקדימו את זמנם, כבר לא צריך לעשות פגישות בבתי קפה ומסעדות ושגרירים. אז לא תוכלו להתלונן. אני רוצה רק להגיד לכם לעניין הזה, שאנחנו השגרירות הראשונה בשוויץ, הזרה, שעשתה יום לאומי, את יום העצמאות שלנו בזום. וזה היה מאוד מאוד מוצלח. יפה, ברכות, ותודה רבה לך על השיחה הזאת, השגריר. תודה רבה. תודה. הפסקה קצרה, ואחריה נדבר על הצירה שמטילה אימה על אמריקה. כן, היה חסר לנו איזה משהו שמטילה אימה על אמריקה, או בכלל על העולם. כן, וגם על משהו אחר לגמרי, על היום שבו מתה הרכילות, סוג של מתה בקורונה. לא הרחת? שלום לכם, אני רינת ספיבק, ואני מזמינה אתכם בכל יום לעשות איתי הפסקה שתיוחד רק לכם. נדבר על היסטוריה, תרבות, תזונה, בריאות, כושר, וגם הדרכה צמודה על עולם הדיגיטל. איתי באולפן יהיו מגוון מומחים, והכי חשוב, נשמע מה מעניין, מטריד או מרגש אתכם באמצעות שאלות מהבית. אז קבענו, כאן איתכם כל יום. תודה רבה שהזמנת אותי, דו, סדה. לא הזמנתי אותך. הלילה עם לוסי וגורי, הערב, 10:20, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אני רואה אתכם, אני רואה את החברות. מה אתה רוצה מאיתנו? מישהו יועיל אותו. אני כבר לא זאת יותר בחיים. אמת או חובה? חובה, חובה. זה הטינדר של הסכימים. תבדוק מה כתוב לו בקולסטרול. יותר רצחת את אבישי. סטוקהולם 2, עונה חדשה, חמישי, 9:45. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. במוצאי שבת, אירופה מתאחדת. בחגיגת מוזיק יורוויז'ן, יורופ שיין אלייט. מוצאי שבת ב-10, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. הקורונה מעסיקה מאוד את ארצות הברית, את אמריקה, אבל לא רק. קצת יותר מבשוליים מעסיקה אותו מצירה האסיאטית. מסתבר שזו צירה אימתנית, אם לא נחשפת לפרסומים עליה, ככה היא נראית. נראית טוב. לא, זה לא הגודל, כמובן. לא, זה לא הגודל? לא, זה לא הגודל. סגור הזה? לסת של קריש, ארס עוצמתי, ככה היא מאופיינת. היא פלשה לארצות הברית, היא מאיימת לטבוח בדבורים.
המסכנות, ואנחנו רוצים לדבר עליה עכשיו, על הנזקים שהיא יודעת לעשות, עם איתי נבו, עורך של אתר מכון דוידסון לחינוך מדעי, ועכשיו איתנו באולפן, שלום איתי. מה הגודל של האמיתי לשם המחשה פר, כאילו, בהשוואה לדבורה, שאותה אנחנו יודעים איך היא נראית? פועלת של הצרעות האלה היא משהו כמו 4 סנטימטרים, זאת אומרת, גדולה פי 3 בערך מדבורת דבש רגילה. זה כזה? כן, והמלכה יכולה להגיע גם ל5 סנטימטר. זאת אומרת, זה וילדחי נחמד. וואו. ומה יודעת לעשות? לעוף, לאכול, להתרבות, כמו כל יצורים. אז למה היא נחשבת לבעייתית ולא ידידותית לדברים ובכלל? קודם כל יש פה קצת אלמנט של פאניקה. ולא צריך להיבהל. כי זה סיפור טוב, אתה אומר. כן, טוב, סיפור טוב עם השם הטוב של הצירה הרוצחת. הצירה הרוצחת. אבל זה פייק ניוז, היא בכלל סינית, אתם יודעים. אוקיי, לא משנה. כן, קוראים לה למעשה הצירה הסינית, או הצירה הענקית האסייתית, או הצירה היפנית, יש לכל מיני שמות. זאת בסך הכל צירה גדולה מאוד, שכמו כל הצרעות, היא אוכלת בשר, היא טורפת. במקרה הזה היא מאוד אוהבת לטרוף, להיכנס לכברות, לחסל את הדבורים הבוגרות שמפריעות לה, ולקחת את ההזחלים של הדבורים מתוך הכברת, ולהביא אותם לקן שלה כדי להכיל את ההזחלים שלה עצמה. עכשיו, מכיוון שהיא כל כך גדולה ביחס לדבורים, היא מסוגלת באמת לחסל אותה ביעילות, יש לה לסתות חזקות, והיא פשוט עורפת את הראשים של הדבורים, וזה לא מחזה נעים, אבל בסך הכל, אין פה איזה רצח לשם רצח, היא פשוט טורפת כדי לאכול, כמו שהרבה מאוד יצורים חיים עושים. זה פשוט הדרך הכי מהירה להרוג בעל חיים. להרוג, אחר כך לא, אבל היא אוכלת רק את הראש? לא, היא לא אוכלת, היא כמעט לא אוכלת בכלל את הדבורים הבוגרות, היא פשוט נכנסת לכברת. על של הזחלים. מסלקת את ההתנגדות כדי לאכול את הזחלים ואת הדבש. אז מפרידה את הראש מהגוף כדי להגיע ביתר קלות לזחלים. אומרים בעיר, אומרים בעיר, שאחת צירה כזאת, היא נכנסת בתוך כברת, הלך על הכברת. אחת צירה. לא לגמרי, זאת אומרת, צירה אחת יכולה לחסל הרבה מאוד דבורים. אבל דווקא מה שמעניין, אמרנו שזה מין פולש בעצם, שכנראה רק עכשיו הגיע לארצות הברית ולקנדה, ומתחיל אולי להתבסס שם, גם זה עוד לא ודאי. אבל למשל, הדבורים היפניות, דבורי הדבש היפניות, יש להם שיטת הגנה שהם פיתחו עם האבולוציה שלהם נגד הצירה הזאת. כשצירה כזאת נכנסת לכברת, 400 דבורים מתנפלות עליה, יוצרות מין כדור כזה, מפעילות את שרירי התעופה שלהם בעוצמה, ובתוך הכדור הטמפרטורה עולה ל-45-50 מעלות. אם אתה מחום. רמת ה-CO2 עולה, והצירה פשוט מתבשלת ונחנקת ביחד, והן מצליחות לנטרל אותה. אז הדבורים המדיקניות... זה היתרון של אבולוציה ממושכת ביחד, שהתחל להם הרבה שנים. לא, אז צריך להניח שהדבורים האמריקניות ילמדו לעשות אותו דבר עם הזמן, פשוט כשיבינו איך הדבר הזה עובד. כן, ייקח להם הרבה מאוד שנים. בני האדם הביאו לשם כדי לייצר דבש ולהביק צמחים. אם היא דבורה אסיאתית, איך היא מגיעה לאמריקה? היא עפה או שהיא מגיעה בתוך כן המילה? כן טיסות, כל מי שואל כן טיסות. לא, סביר מאוד להניח שהיא לא הגיעה לתעופה. טווח התעופה של הצירה הזאת, לפי מה שיודעים, זה משהו כמו 700 מטר. לא סביר להניח שהיא חצתה בתעופה את האוקיינוס השקט. אז איך היא באה פתאום ועכשיו? כמו שהרבה מאוד מינים פולשים מגיעים ממקום למקום, הייתה כנראה צירה בוגרת, או מלכה בוגרת למעשה, על אונייה באיזה מטען של אספקה חקלאית או משהו כזה. הגיעה האונייה לוונקובר, פרקה את הסחורה שלה, והצירה יצאה לשוטט לה. זאת שאלה מטומטמת לשאול עם עידן הקורונה, שבו אנחנו פתאום רואים בעלי חיים שלא ראינו בנוף X, פתאום מגיעים אליו כי אפשר, כי השטח נראה להם בטוח, כי נראה להם מפתה ואין מי שימנע מהם להגיע, זה לא תהיה... זה לא יהיה נכון לחשוב בהקשר של הדבורה הזו. במקרה הזה אין לזה שום קשר. קודם כל מדובר בצירה שהתגלתה בארצות הברית כבר ב-2019, עוד לפני שהקורונה הגיעה. זה גם קורה כל הזמן, התהליכים האלה של פלישות. כל הזמן יש תהליכים של פלישות. תל אביב מלאה בציפורים פולשות. נכון, ורוב הפלישות האלה הם פשוט מעשה ידי אדם. בני אדם מביאים את אותם ציפורים פולשות, המיינות למשל, או הדררות, הביאו אותם לישראל למטרות נוי או משהו, והם יצאו וכבר סיכמנו שאנחנו הקורונה של הפלנטה. נכון, אז לפעמים בני אדם עושים את זה בכוונה, כדי לנסות להדביר איזה מין אחר שפלש, ולפעמים בני אדם עושים את זה בטעות, ומשלמים אחר כך על התוצאות. האם שווה לבני אדם להתערב ולחסל אותה? כי אחרת היא תחסל את הדבורים, והדבורים ממילא בהכחדה, ואנחנו מעדיפים את הדבורים. אומרים שיש גם חלון הזדמנויות, שאם לא יתערבו מהר, היא תחסל את הדבורים, אי אפשר יהיה להשתלט עליה. קודם כל, עוד לא בטוח שהצירה הזאת בכלל התבססה בצפון אמריקה, עוד לא מצאו קן פעיל של הצרעות האלה, מצאו כמה פרטים בודדים, מצאו דבורים מתות. וגם לא זיהו העברה מאדם לאדם, לא יכולתי להתאפק, בסדר? אז כרגע יש נגד עדויות נסיבתיות. כן.
ההנחה היא שכן, יש כמה קינים של צרעות כאלה שכבר הגיעו לאזור ונקובר ומדינת וושינגטון. אם נצליח לחסל אותם, אם יצליחו לחסל אותם, זאת שאלה טובה. למה אם? אדם מנסים בעיה? לעשות. עכשיו למצוא אותם כל הזמן. בינתיים לא מצאו אותם. לא מצאו אותם. כן, אלה דברים שהצרעות צריכה שאוהבות לקנן ביערות, באזורים נטושים. אין להם עניין עם בני אדם בכלל. אלא אם כן בני אדם ממש דורכים על הקן שלהם. אבל בני אדם יש עניין בדבורים. בהיותן בעלות תפקיד רב ערך קריטי בתהליך ההאבקה בטבע. ולכן כאשר, כמו שהייתה להם מגפה מסתורית לפני כמה שנים, הייתה דאגה רבה בקרב אנשים שהם בני אדם, הכוונה. נכון, הדבורים הם באמת משאב חשוב שצריך להגן עליו. השאלה הגדולה, עד כמה הצרעות האלה אכן מסכנות את הדבורים, וגם... מה המחיר של הכחדת הזן הזה, לא? לא בטוח בכלל של ההצרעות. כן, יש מחיר? לא מדברים על החדש, לא מדברים על השמדה שלו בארצות הברית. לא, אבל נגיד שאנחנו רוצים לדלל את כמות הצרעות שמסתובבות בה. בינתיים לא יהיה לזה מחיר גדול. מה שכן צריך להגיד, לא בטוח בכלל שההצרעות האלה מסכנות את אוכלוסיית הדבורים בכל רחבי ארצות הברית, וכבר יש דיווחים על מגדלי דבורים היסטריים וסתם אנשים לחוצים שהורגים דבורים סתם בשביל למנוע את ההגעה של הצירה הזאת. זאת אומרת, לא צריך גם תגובת יתר לכיוון ההפוך. שישתו אקונומיקה, אני אומר. תגיד, מי המין הפולש, דיברנו על הדררות ועל המיינות כאן בתל אביב, אבל בוא נדבר על ארצנו הקטנטונת. מי המין הפולש הכי דרמטי שהשפיע לטוב או לרע, שאתה יכול לחשוב עליו? וואו, שאלה. אני חושב שבאמת הפלישה של הציפורים היא הכי דרמטית. בעיקר המיינות, הם השתלטו על כל חלקה טובה ופחות טובה. הציפורים מופלאות מבחינת יכולת ההסתגלות שלהם לסביבות חדשות ול... להשתלבות בסביבה, והם באמת כבר הפכו להיות הציפור, נדמה לי, הרביעית הכי נפוצה בישראל, הן ממש דוחקות מינים אחרים באלימות בוטה. אבל אני חושב שהמין הפולש הכי מסוכן הוא בני האדם. אין ספק שלאן שבני האדם לא הגיעו על הפלנטה הזאת, הם עושים הרבה יותר נזק כמו שאתה אוהב. היו לך חודשיים נחמדים האלה שפתאום ראו את הטבע חוזר, אה? נהנית, תודה. לגמרי, לגמרי. אוקיי, ועכשיו, יש השפעות שישארו איתנו בחודשים הקרובים של החודשיים האלה, השלושה? תשמע, זה לא תחום ההתמחות שלי, אני חושב שזה שאלה יותר פסיכולוגית מאשר כל דבר אחר. לא, דיבר על החיות. יש דברים שכבר... אני בספק, לצערי. זאת אומרת, ראינו באמת כמה דברים מבורכים, כמו ירידה גדולה בזיהום האוויר ובפליטה של גזי חממה. אבל נגיד לדבורים, דיברנו, התעניינו בשלומן קודם. היה להם יותר טוב בחודשים האלה? כל מי שנושם אוויר יש יותר טוב לו, כי הוא פחות נחשף לזיהום. דבורים, אחת הסכנות הגדולות שנשקפות להם, גם בארצות הברית וגם פה, יותר מאשר הצרעות האלה, זה חומרי הדברה שבני אדם משתמשים. אז אם נפח החקלאות ירד, או השימוש בחומרי הדברה ירדו, אז הדבורים ירוויחו מזה. זאת אגב ההנחה לגבי המגיפה המסתורית שהורידה את מספרן, נכון? שקצצה בהן רבות. אחת המגיפות, אחת ההנחות, יש גם כל מיני מחלות של דבורים. בסדר, אבל זה... צרות של אחרים. לא, נורא מעניין. מעבר לצרות, זה תמיד, זה סיפורים הכי מרתקים שיש בהם. כן, אגב, שאלו אותי אם הצירה הזאת יכולה להגיע לישראל. אוקיי. אז תיאורטית היא יכולה, אבל הסיכון לכך לא גדול, זה לא צירה שאוהבת מזג אוויר מאוד מאוד חם. וחוץ מזה גם אין לה דברים איתנו, אין לה דברים מבני אדם. כן. תודה רבה לך. לא לפחד, תודה רבה לך. תודה. רגע, אפשר עוד אחד אלייך? קורי? חבר'ה, רפי לא אומר רוצה. רפי לא אומר רוצה, כן. רגע, חברים, בבקשה. רפי, צריך לראיין היום. זה עוד מגזר, קבוצה, ש... זה עוד שינוי, זה עוד שינוי. הפרנסה פה די התאיידה בגלל הקורונה. אנחנו מדברים על מגזר אירועי קידום, יחסי ציבור, עולם הסלבס. עכשיו ככה. כזה... אוקיי. אוקיי, דבר. לא, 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 לא. אני חושב שאתה רוצה לפרוק, קדימה. לא, לא, אין לי מה לפרוק, אני אפרוק בהמשך. אוקיי, אז תפרוק אחר כך. וידוי מרגש, מתקרב. מה אתה אומר? כן, בהמשך. הייתי פעם סלב, כאילו, מה? לא, עד כדי כך מרגש, אבל קצת פחות. אז תכף. שלושה איתנו בעניין, אנחנו רוצים לדבר על העולם הזה. מה נשאר ממנו? עם יוני פרוים הוא פנאי פלוס, איש פנאי פלוס, סימון השאר מפיקת אירועים ושני גולדשטיין, דוגמנית, שתף באח הגדול, גם משדרת ברדיו, נכון? כל אלה את עושה בימים מולטי אלה. מולטי טלנט, מה שנקרא. מה? מולטי טלנט, מה שנקרא בעגה המקצועית. ולא צריכה יותר את האירועים האלה בשביל להתפרנס? אני תפור חמסה, מעולם לא הייתי צריכה להסתמך על אירועים של להתפרנס, זה אחלה בונוס. אבל זאת אומרת כי עשית את זה. זה חלק מהמקצוע, כן, ברור. רוב האירועים בתעשייה, גם סימונה תאשר את זה, הם בתקציב, גם חלקם יש דרישה מסוימת להעלות תכנים מסוימים בדיגיטל האישי שלך.
ברשתות החברתיות, מה שמעניק חשיפה. כלומר, אחרי שקיבלת, תעלה את זה אצלך על מנת... או בזמן האירוע. זה חלק מהאירוע, זה חלק מההסכם. כן, זה גם סוג של פרגון. שדעת, בכל זאת מגיעה למקום, אם כבר באת, אז את עושה מכל הלב, ואת גם רוצה לפרגן לאותו יחצן האירוע, מפיק האירוע, וכמובן אותו המותג. לא, את גם מקבלת ממנו. כן, זה אבל... זה לא רק פרגון, כלומר, הוא מפרגן לך במוצר או, או בתשלום. בתשלום, בדרך כלל. ואת בדרך. מעלה את המוצר, זאת אומרת, אותה אותו אם זו מסכה, או כן, לובשת אותו, כלל או לא אוהלת אותו, חובה, או מורחת אותו על הפנים. זה לא חובה, זה לא שיום אחרי זה ישלחו לך מייל זוהם שלא תקבלי תשלום. אבל לא תזמני לאירוע הבא. יכול להיות. לא נתנהג יפה. צריך לשמור על הקשרים טובים. לא, את אמרת, פעם היו מקבלים מוצרים בהתחלה של סימונה גם תאשר את זה, בהתחלה שהביצה הייתה רק בחיתולים, ועוד לא הכירו יותר מדי את תעשיית הרכילות בארץ, אז כן סלבית ב-A-List, מה שאנחנו קוראים לזה, הייתה מגיעה תמורת בושם או מוצר כזה או אחר. היום... זה לא קיים. לא קורה. זה לא שם. יש אגב איזשהו מין דוק של אי-נעימות על השיח, ממש בעיניי. לא, לא, אני יכולה להגיד לך... לא, לא, זה ביזנס. אני יכולה להגיד לך בתור אחת שהמציאה את זה בתעשייה, ואני לוקחת את זה עליי לפני הרבה שנים, 6 שנים. הייתי מביאה את הסלב שלי לכל אירוע עבור מתנה או בושם, וביום מן הימים הסתכלתי מה קורה בעולם כולו. כסף. החלטתי שזה לא יקרה יותר. אני יכולה לומר שהיה מאוד קשה לתעשייה לקבל את זה. גם כשפניתי אליהם עבור כסף. רגע, קצת מחירונים, אפשר? בלי שמות. ממש לא תקבל. לא, בלי שמות. אני אגיד לך, אני אגיד לך. הוא יגיד, בסדר, אנחנו נשמע. למה אתה אומר מחירונים? לא, בלי שמות. לא, לא שלך, לא שלך. לא, מה, אין תעריף לכמה משתלם, למה אתה משתלם לאדם להגיע? אני יכולה להסביר את זה בצורה מאוד מסודרת, כי את יודעת, זו עבודה שלי, ואני בסופו של יום גם מחליטה כל אחד מה הוא מקבל. אז יש סדר עדיפויות. יש את אותו אחד שהוא בעצם באותו שבוע, הוא מאוד רלוונטי, הוא מאוד רלוונטי, ואנחנו באמת עובדים בשיתוף. כלומר, תקווה ביום יציאתה מהאח הגדול, שווה זהב. אני יכול להגיד לכם, כשאני הייתה בסרט הזה, יצא מהאח הגדול, אנחנו איתנו אחרי שיצא, ממש קצת אחרי. וכולם באמת רוצים לראות את האנשים שהם ראו על המסך. תחשבו שהם במשך כמעט... זה 5 דקות. ועכשיו, 3 חודשים. עכשיו, זה יומי. בדיוק, נכון. בדיוק. אז זה... 15 דקות התהילה, מה שנקרא, לא ממש היה לכוכבי האח הגדול. בדיוק. אבל מצד שני, גם אין יותר מדי השקות ואירועים. אתה שם... הבטחת לי מחירון. הבטחתי לך מחירון. בבקשה. הבטחתם יונה. מאיפה אתה יודע מחירון? היום אני אגיד לך מהצד של סימונה מאוד שומרת באמת, אבל כמובן, תלוי מה, יש סטורי, יש פוסט, יש להגיע לאירוע, אז כמובן... אני, לא אני, אבל נניח אני סלבריטי... רגע, אותך הזמינו פעם לאירוע שאתה? מעולם לא. אני אזמין אותי. לא, רק בסדר. אתה תחשוב טוב טוב איפה טעית. נניח מישהו סלב של ה-A-List, ברגע התהילה שלו, ברגע חשוב, ושנייה, אני שואל שאלה, ואני רוצה, הוא הסלב, אני רוצה להביא אותו שיבוא לאיזה אירוע שלי, יצטלם ויעלה סטורי אחר כך. אז יש לך מחירון... A-List, אני אומר לך, יש לך מחירון, רגע, זה קצת יותר מוקם מזה, כי אתה רוצה פה גם שהוא יגיע לאירוע שלך, גם שיעלה סטורי. זה הכל. זה לא הכל, כי זה באמת כל דבר זה תמחור בנפרד. נו בסדר, שני אלה אני רוצה. לצורך העניין, אם אתה רואה את בר רפאלי באירוע, היא לא הגיעה לשום אירוע תמורת 10,000 שקל או 20,000 שקל. תדע שהיא קיבלה כמה עשרות אלפי שקלים. בר רפאלי לא דוגמה לכלום, ואתה מתחמק מהמחירון. אז אני אומר לך, תלוי מה... לא, אז הוא אומר, תלוי. A-List. אבל הוא כאילו מנהל עשרות אלפי שקלים, זה לא התחום שלו, אני מצטער. מה אכפת לך? אבל אתם מקבלים אינפורמציה לא נכונה. הוא עשה תחקיר. אני לא אגיד, והוא לא יודע, זה מאוד פשוט. לא, אבל מה שאתה אומר, יוני, רגע, לא, אבל שנייה. אבל אנחנו לא... לא צריך להתעצבן, זה לא... לא, אבל לבוא ולדבר על כסף, זה לא המטרה, בוא נדבר על הקורונה. רגע, שנייה, סימונה, שנייה, אל תחסיק אותך, רגע. אבל מה שאתה אומר... זה לא רק הפן הכלכלי. בוודאי של כסף. אנחנו לא בשביל זה באנו, אם הייתי יודעת שאני באה בשביל כסף... לא, ניסינו להגיד קצת על כסף ולעבור הלאה, אבל נכנסת בניקוח. חשוב לי לציין שאתה שואל מי מגיע, מה האירוע, אני באופן אישי. מי מגיע, אם זה המינגלינג שלי, אם זה החבר'ה שלי, אין לי מה לחפש באירוע של... קבוצת כדורגל, לא שאני חס וחלילה מזלזלת, זה פשוט יראה תלוש מהמציאות. אבל אני לא עכשיו... לא משנה כמה כסף יציאו לזה, יראה עם זה. אני רוצה לדבר על העולם הזה. לא מסכמים ההקשר לא נכון. בדיוק. העולם הזה, שנייה. לא, אוקיי. דור שזה דומה מעניין אתכם, אגב. נכון, ההנחה שלכם כולכם, אני חושב, זאת ההנחה שלי לפחות, שכל מי שמתעניין בדברים האלה וגולל מטה, כמוני, למשל שיש את כל הדברים האלה שהוא יתלבש יפה או לא יפה. שיקו שוק, זה של יוני. בבקשה, לא ידעתי אפילו, אתה רואה, לא ידעתי. אני אוהב. זה יוני, זה יוני שלנו. לא, אין לך משהו. הייתי בדרך לשאלה, היה וידוי בדרך לשאלה. נו, קודם.
כל מי שגולל את זה, הוא יודע את מה שאנחנו אומרים עכשיו. ברור. הוא יודע שזאת עסקה כלכלית. הוא לא חושב שנינט הגיע במקרה לאיזה מקום. לא. הם יודעים, יש הכל כאן ברור. בוא נגיד לך משהו על נינט. נינט לצורך העניין היה את ה... אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל סיפור מאוד מדובר בביצה, שאחרי לידת הבת הראשונה שלה, כמעט שבוע, אני חושב, אחרי, היא הגיעה לתקלט באירוע של... נכון. חיתולים זה היה, אני חושב, טיטולים. לא, הכל בסדר, אומר, אבל זה היה אירוע, כולנו ידענו שהיא הגיעה לאירוע לתקלט, כולם רצו לראיין אותה, ששילמו לה כמה עשרות אלפי שקלים. היא לא הגיעה כי היא רצתה שכולם ידברו איתה וראיינו אותה, וישאלו אותה מה שלומה. זה הדבר האחרון שאני חושב שלאישה אחרי לידה, תסכימו איתי, בא לה לעשות. אבל שילמו לה סכום כסף מאוד מאוד רציני, שגרם לה בעצם להגיע. הביצה מאוד השתנתה בשלושה חודשים האחרונים. אוקיי, שלושה חודשים האחרונים? זה זמן הקורונה שאתה מודד? זה זמן הקורונה כי... אין כלום, אה? כן, מה זה? נכון, אין לנו עבודה. אין אירועים. אין לנו אירועים. אני בתור מפיקת אירועים, שאני עושה גם השקות סלב, ואני עושה גם אירועים פרטיים. שאלה חי גדל, ואני גם עושה אינסטגרם. היום נשארתי מעט אינסטגרם, כי באמת יש לי כמה... לקוחות שהם גדולים, והיה להם את האפשרות לעשות את הדבר הזה בקורונה. אבל כל עולם האירועים... אבל כל עולם האירועים כרגע... נעצר לחלוטין. הוא נעצר לחלוטין. ביטלו גם את הפשנוויק, אל תשכחו. אני נגיד באופן שהייתי סגורה לבערך 4-5 תצוגות, אני בטוחה שגם לסימון היה... היה לך שם איזשהו אירוע למיטב זיכרוני. זה הכל כסף, זה עבודה, זה לא רק האירוע עצמו. הביצה עברה למצב טיסה לגמרי, זה... כן, מצב אלעל. שבזמן כזה, בשנה שעברה השתקד, אז יש אין ספור אירועים, חתונות מתוקשרות, אירועי השקה של עונת הרחצה, תצוגות אופנה כמובן. מה שקרה, אבל בעצם בתקופה הזאת, שמי שכן הצליח להרים את הראש מעל המים, זה מי שכבר היה בתוך הרשתות, בתוך האינסטגרם. כן, אבל מצד שני. לא, כל מיני... מה, בדרך כלל האינסטגרם, תראו איזה מקום מדהים אני נמצא. לא, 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 אני אין לך משהו. אני הצאתי את עצמי מחדש בתקופה הזאת, בדיוק בתוך המקום. הנה, היא אומרת, זה לא מספיק. מההתחלה אמרתי שאת צודקת. מהשימום או מהתסכול, או באמת, אני כפיתי על עצמי הסגר, אני חושבת ש... מהרגע הראשון שאמרו לא לצאת מבית, באמת לא יצאתי מבית. כן, מעלה. אז פשוט יצרתי את עצמי מחדש, התחלתי לראות פעם ראשונה את הקומיות שלי, שזה משהו שאנשים לא ידעו עליי, שאני מצחיקה. חיקויים, דמויות. את ידעת עלייך? אני ידעתי, אני למדתי את התמונות. היא ביישנית, היא ביישנית. אני למדתי את התמונות. אבל נגיד, זה משהו שהעוקבים שלי בכל אופן לא זכו לראות, הם ראו את החיים שלי ברדיו, תצוגות, צילומים, קמפיינים. רכילות. עכשיו אני, בדיוק, עכשיו אני יפה, עכשיו אני פה, עכשיו אני שותה כוס יין עם חברה, אז פתאום ראו אותי גם מתחרפנת בבית, מטפסת על הקירות, ופתאום יוצא משהו אחר. אני דווקא נהניתי באיזשהו מקום. אז אם אני רגע אומרת, אז יוצא לך מזה שיותר אנשים רואים אותך באור אחר. נכון. ואולי מתחברים, אולי הלך מספר העוקבים, או... החשיפה עולה, בטח, כי אנשים שולחים את זה אחד השני. אבל כלכלית, את לא מתפרנסת מזה. נכון, אבל תחשבי, הלאה. ואת אומרת, זה ישתלם לי בהמשך כשיחזרו האירועים ויחזור הזה, אוקיי. אין דרך אחרת כרגע לסלב להשאיר את עצמם בתודעה, אם שמתם לי, אני לא יודע כמה אתם באינסטגרם או בכלל. בהתחלה היו שידורי לייב, באינסטגרם יש אופציה לעשות לייב, כן. כל מיני זמרים שעושים שיתופי פעולה, הופעות וכאלה, כל מיני דברים כאלה שידרו באינסטגרם, כי אמרו, אין לנו את האפשרות לעשות הופעת סטנדאפ כרגע מול קהל, אין לנו אפשרות להופיע בקיסריה, נעשה לייב כרגע כדי כן לשמור את הרלוונטיות שלנו. שתי שאלות קצרות. כן. ראשית, הרבה אנשים שמתארחים ויושבים בכיסאות שאתם יושבים בהם במשך להם, בסוף מצביעים אצבע מאשימה או אצבע מורה, ממי הם מבקשים משהו? אני חושב שלכם אין ממי לבקש. כשיחזור... מאף אחד. נכון? זה לא, זה גם משהו... חוץ מעזרה לעצמאים, למי שמגיע לו, לפי קטרים. לא, גם לנו לא מגיע. לא מגיע לכם. כאילו בעלי שליטה לא מגיע להם. אתה צריך להבין שממצב של 20 אירועים כמעט בחודשיים האלה, אתה מגיע לאפס פרנסה. אז מה את עושה? לאפס פרנסה. קצת אינסטגרם, קצת פחד. אני מאוד אופטימית. לא, אבל... אני לא, אין לי, זה לא מספיק הפרנסה הזאת, אבל אני עכשיו עובדת על איזשהו מיזם חדש שהיה לי זמן לעבוד עליו, ואני מאמינה שהוא יצא בקרוב, אבל עדיין אני לא עושה כלום, אני נמצאת כמו אותם אנשים שאם אני אמשיך ככה עוד חודש, אז מצבי יהיה מאוד גרוע. לא יהיה לי מאיפה לחיות. זה ממקום שהחיים שלי היו מאוד נוחים. אתם צריכים להבין שזה מאוד מטלטל, אבל לעומת כל זאת, אני מאוד אופטימית, ואיך שאני רואה את הדברים, אני מאמינה שהדרך לקראת השינוי... אופטימית שמה, שזה יחזור או שמיזם חדש יצליח? זה יחזור בגדול, אני אומר לך למה. לא כל כך מהר נתגדד מחדש. אז אני אומר לך למה זה יחזור. ברגע שזה יחזור... לא, אולי גם לא ישלמו כל כך הרבה בעלי חברות. לא ישלמו בדוק, זה בטוח. זה שהמחירים השתנו וזה טוב, כי אנשים איבדו פה פרופורציה לחלוטין. אני יכולה לומר לך שהסכומים שאנשים ביקשו כאן, זה כבר לא היה רלוונטי. שקיבלו גם, לא, סימון? ממני לא.
אהבתי את הסגנון. זה לא זמן טוב, מישהו שעכשיו רוצה לפרוץ, זה לא זמן טוב כל כך. זה היה לפרוץ. מה זה לפרוץ? הכל סגור. אבל אתם צריכים להבין דבר אחד בתעשייה הזאת, וזה דבר שכולם, זה האור באמת בקצה המנהרה שיחזיר לאנשים קצת לראות, קצת התעניינות, קצת עיתון, קצת בגדים, קצת גלם. אין מה לעשות, כולם רוצים להיות אהוב. קצת אופוריה, לא עושים... כולם רוצים להיות גלם. אני מאמינה שזה חוזר, ואנחנו, אתה יודעת, עם ששורד ויודע לשרוד במצבים, זה יחזור ו... נדמה לי שזה לא סוגיה לאומית, מה שאני הולך להגיד... חד משמעית. לא, מה שאני הולך להגיד עכשיו. אבל זה מעניין סתם, אין לנו זמן לדבר על זה, אבל גם בטח האורח חיים שלכם השתנה יותר מאורח חיים רגיל. כי אתם רגילים ערב ערב, או שלוש, אני צודק. אני אמרתי, בא לי ערב ערב, אני אמרתי, אני אמרתי, יוני אמרתי, יוני אמרתי, יוני אמרתי, בא לי אירוע שקה של פתיחה של דוכן פלאפל עכשיו. כל דבר, כן. נהדר, נהדר. לא היה לך איזה סיפור שאתה לספר על עצמך בתחילת האייטם? שאני גולל. שהוא גולל את השגרות שלו. זה היה ירדי. אתה מצביע קובי? זה יפה, אתה מצביע לי שום דבר. אבל אני לא יודע איך מצביעים. רק לחץ. אני חושבת שגם יש יתרון, כי אנשים נהיו הרבה יותר נחמדים, וקצת יותר רגועים. צנועים בתחום הזה? ואני מאמינה שגם סלב, באמת, אני רוצה לומר רק למטרה טובה באמת בקורונה, כולם נרתמו ותרמו ללא שקל. תודה רבה לכם שבאתם. תודה רבה לכם. מאחלים לכם שיחזור. אמן. תודה רבה. הפסקה קצרה, ואחריה המשורר רוני סומק עם ספר חדש, רונית שחר, בהופעה חיה, כאן באולפן. לא? לא תישארו. סימני אזהרה ברורים הצטברו וסיכנו את פעילות המרגל הישראלי. מגע עם סוכני CIA, שידורים מוגברים, חשש לפעילות חפרפרת במוסד, ופגישות עם פושעים נאצים ששיתפו פעולה עם המודיעין הסורי. למרות הסכנות הללו, מדוע לא ניתנה לאלי כהן הוראה לצאת מדמשק? כשאתה נמצא בסיטואציה שאתה מפעיל לוחמים, שיש לך יחידה מעולה שסומכים עליה, ושהמודיעין שהיא מביאה הוא חשוב ביותר, ויש לך לוחם כמו אלי כהן, אתה לא מוותר עליו כל כך בקלות. לוחם 566, סיפורו של אלי כהן, ראשון אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אחי התאום, הוא אומר לי, אני מעדיף שאתה תבכה מאשר שהוא יבכה. ברגע שהוא אמר לי את זה, משהו נקרא. יש לי בן, נכון, הוא חזר בתשובה. נתק מאוד כואב. 30 שנה לא החלפנו אפילו לא מילה בינינו. אבא שלי, רציתי לחבק אותו, והוא מסתכל עליי ועושה לי כזה עם היד, כאילו אני אוויר. תגיד לי, מתי פעם אחרונה ראית את אח שלך? לצערי הרב, אני לא זוכר. זה לא תולה להקפיא, אתה מה שמפחיד אותי. אני מציע את עצמי להיות השליח לעשות את הפיוס הזה עם אח שלך. אתה חושב שרק אתה יודע? את כבר 10 שנים עם הצודקת הזה. השמור הרגיז אותי. אשכרה גיבוק של שטויות. אולי לא הייתי צריכה לבולות. שחיינו וקיימנו והגיענו בזמן הזה. עוד ניפגש, סדרה חדשה, בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. שבנו, תודה שאתם כאן. רוני סומק עם ספר חדש, אחד המשוררים הכי אהובים והכי נקראים בישראל. אני תמיד אומר את זה, כי זה כל כך לא מובן מאליו, כשמדובר במשורר מצוין. עם ספר חדש שנקרא כל כך הרבה אלוהים. כבר שם טוב. שלום, רוני. שלום. הספר, מה שלומך? בסדר, כמו כולם בימים האלה. מחכה לחג החירות. כן, גם לא נעים בימים האלה להגיד סתם בסדר, או צריך לסייג את זה. לא, אני בכלל, אני פתאום הבנתי שאני קבוצת סיכון, ואני כמו גרוש אומץ, לא רוצה להתקבל למועדונים שמוכנים לקבל אותי. אנשים כמוך לקבוצה, כן. זה שוק היה פתאום שאתה קבוצת סיכון. השם היפה של הספר הזה לקוח משיר שאני עכשיו הולך לרצוח אותו בפרפרזה, אם תרשה לי. אני בשמחה רבה. במקום לצטט אותו, כי הוא גם קצת ארוך, זה רשימה של בתי כנסת, שהיו להם השפעות
מכוננות על חייך. כן. מילדותך ומהטראומה של מלחמת יום כיפור וכולי, אבל בסוף אתה שואל את אבא שלך, איפה באמת מתפלל אלוהים? אבא שלו שהוא איש דתי, בהרבה מובנים. ואבא שלו מצביע על השדות בשתיקה, ומראה לו על השדות, על התותים של רמת השרון. כן. ואז אתה אוכל אלוהים עם אחד. תגובתך, האם זה נכון וכו'. נכון לגמרי. לפני כמה שנים עיתון מסוים הזמין אותי למקום שבו ביליתי את שנותיי הראשונות בארץ. מעברה, גבול חולון בת ים. הגעתי לשם, לכיכר סטרומה, חיפשתי את הבית קפה, הוא לא היה. חיפשתי את חנות הספרים, היא לא הייתה. חיפשתי את הצלם, פוטו דן, לא היה. מה היה? היה בית כנסת. ופתאום אני הבנתי שאם אני צריך להסביר את הישראליות שלי, זה דרך בתי כנסת. שם למדתי בפעם הראשונה מה זה אשכנזים וספרדים, מה זה עשירים ומה זה עניים. שקראתי שירים בכלא רמלה בתור אדם שהתנדב לעשות את זה, אז הבנתי שפתאום למושג שעת הנעילה יש משמעות אחרת. אל נורא עלילה, המציא לנו מחילה, מחילה בשעת הנעילה. וכשסיפרתי את זה לאמא שלי, מה אתה יודע, אתה, שאבא שלך לקח אותך לבית הכנסת, שאלת אותו איפה מתפלא אלוהים. ואבא שלי שלא קרא את שפינוזה, כנראה שהכיר אותו בתת מודע, כי אם הוא הצביע על החלום ואמר אלוהים שם, אז כנראה שזה ככה. וואו, זה אפילו סיפור אמיתי. לגמרי. אוקיי. כן. ואני הרגשתי שבשיר הזה אני כותב על בתי כנסת, אבל אני בעיקר מראה איזשהו פוטו נצח של הישראליות שעליה אנחנו מדברים. ככה אתה כותב בדרך כלל, כלומר, יש איזו אסוציאציות של דברים שאתה רואה, ופתאום זה מדליק אצלך משהו שגורם לך להתיישב? כן, זאת אומרת, אני סוג של צייד. זאת אומרת, אם נגיד את תשאלי אותי מה אני אעשה היום, אני אדע. אם תשאלי אותי מה אני עושה בשיר, אני אגיד לך שאני אחזור, אני אדע איפה הייתי. אני בחיים לא יודע מה חדר הלידה של השיר, אבל שאני מזהה משהו, שאני יכול... נגיד לרוץ איתו, 100 מטר, מרתון, אני מרגיש שהנה, שיש לי את זה. יש ימים של כלום ויש ימים של כמה לא. כאלה? אני כותב משהו כמו 10 שירים בשנה. בשנה. זה אירוע, שיר זה אירוע. אוקיי. אבל מה שקרה לי בתקופת הקורונה, שכתבתי כמעט 10 שירים. אני לא יודע למה זה קרה. שעדיין לא בספר הזה, כמובן. לא, בואו. זה מעניין, זה מפתיע אפילו. זה הרבה. מפתיע לגמרי, אבל על מי כתבתי? על אמילי... דיקנסון, שהתבודדה בביתה שנים. אני כתבתי שיר על שאני מזכיר בו את הקורונה, אני כתבתי שיר על תמונת חופש מהמדבר. עכשיו, זה הפסיכולוג שבי, במרכאות, אתה פסיכולוג ואת בת של פסיכיאטר, זאת אומרת, הוא גילה את זה רק אחר כך. 50% נכון, אבל כן, בסדר. לא כן. משנה. אוקיי. כן. זאת אומרת, כל הדברים האלה קרו אחר כך. אז, אבל העניין הזה של... החופש הגדול שיש למשורר, הוא לא סופר שמתחייב על 1,000 עמודים והוא צריך כאילו לעבוד כל יום על עוד פרק ועוד פרק. אני צייד, הצייד... אבל, להיות... אבל זה באמת חופש כשהקורונה קופה את עצמה, אולי לא, אולי קופה זה לא נכונה, אבל היא חודרת לתוך היצירה שלך, כאילו אין ברירה, היא שם, אבל בגלל שהיא כל הזמן כן. נוכחת. אני לא ידעתי את זה. אני בן אדם שקם שעה קודם ביום כדי שיהיה לי 25 שעות ביום. ופתאום אני בבית, אז אני קורא ואני מוציא כל מיני ספרים כאלה שאמרתי שאני אקרא אותם עוד פעם, שאני אבדוק אותם, שאני אראה מה קורה. והתחושה הזאת שפתאום אני מרגיש שאני גם קצת מצייר, גם קצת כותב, אני פתאום נמצא במין איזה מצב שאני מתפלל שהוא כבר ילך, אבל איזשהו, אני יודע מה, סוכן סמוי שיש בתוכי אומר, תצלם, תתעד, תקלוט את הדברים. תהפוך כל שיר אוקיי, כזה. אני כן. חשבתי שלא תכתוב בימים כאלה, אימרתי ביני לביני, מכיוון שחלק, אפשר להפיין חלק מהעבודה שלך כמשורר, זה להסתכל על היומיומי ולהאיר מתוכו את הסמלי. למצוא את הפרט הקטן ולהאיר אותו כסמלי. ועכשיו כל היומיומי נעלם והפך לסמלי. אין לך עבודה, הכל סמלי. לשבת בבית זה סמלי ולצאת מהבית זה סמלי, לפחד מהזולת זה סמלי, והכל זה הסמלי. אבל הדמיון עובד שעות נוספות. כן. זאת אומרת, אני פתאום נזכר בתמונה של תמונת החופש האולטימטיבית מבחינתי, זה לנסוע במדבר לסדנה שהייתה לי בדימונה, ולראות כל פעם גמל שוכב על הגב. זאת אומרת, התמונה היומיומית, הלא חשובה, כן, מה שאריק ידידנו היה אומר, אלוף העולם באינפורמציה לא חיונית, אריק איינשטיין, פתאום הדבר הזה נהיה הכי חיוני שיש. אני כותב שיר על, על,
על, על, על הגמל הזה, ואני בסוף מדבר על זה, לא יודע על מה. עכשיו, הדברים האלה, אני עושה אותם, ואני לא מרגיש שאני מתחתי את הנייר כמו שמותחים סדין על ספה של מטפל. אחר כך אני רואה את זה, אני... התגובה שלה... ההבנה היא בדיעבד. ההבנה של מה שעשית היא בדיעבד. אולי כן. גם תקופה טובה לאלה שקוראים, אתה דווקא אחד היותר נקראים פה, שזה גם תמיד נראה לי פלא. אני חושבת שדיברת על זה גם בהתחלה, שקוראים פה משוררים, אני חושבת שאתה נהנה מזה, גם אגי משעול, כן. היא משוררת שמאוד מאוד אוהב לקרוא. זו תקופה טובה שבה אנשים ישבו בבית ואולי קראו אותך יותר, אולי קיבלת תגובות כאלה? כן, זאת אומרת, יש תגובות כל הזמן, אבל יש עוד דבר. אני נגיד יכול לשבת בבית ולשמוע נגיד היום שקרה משהו בעיראק, מכונית תופת. אני מרים טלפון למשורר העיראקי, חברי הטוב, ושואל מה שלומו. שומע שקורה משהו בנפולי, ואני מתקשר שקורה פה משהו, הם מתקשרים. ופתאום כל הטלפונים הם על אותו נושא. והדבר הזה הוא מבהיל, כיוון שהבחור ממילאנו שולח לי תמונות של ארונות קבורה מעץ. פיליפ מעץ מהגוני, והגולה העיראקי מספר שגם בגדאדי כזו, ושכל העולם מדבר על אותו דבר, ובמקרה הזה בשורות קצרות ומנוקדות, זה מתחיל להפחיד. זאת אומרת, כל השנים שלי כמורה לתקשורת שדיבר על כפר גלובלי, וחשבתי שאני מורה לחקלאות, שאני אומר כפר, פתאום הכל הופך להיות נכון. וזהו. רק אני אציין לגבי הספר הזה עוד, טרום קורוני, שמי שמכיר את ספריך הקודמים וקרא אותם, פוגש חומרים, סלח לי לביטוי, שכבר פגש, זאת אומרת, השב וחוזר אל הילדות, אל הנביאה, אל ההתעצבות של ההבנה של מה זה מזרחים ואשכנזים, אל הקנאה בילדות העשירות, אל הקשר לתרבות הערבית. אבל גם זה המון המון מגע, המון המון פיזיות, מה שלא מקובל בימים אלה. מלא נשיקות, מלא נגיעות. וחוץ מזה, יש גם הבנה וראייה מפוקחת של מעמדך כמשורר. יש שירים שבהם אתה קורא בכל מיני סיטואציות, הוא קורא שירה פעם אחת לפני מורות ומורים לספורט, מה זה עושה לקריאת השירה ולסלקציה של השירים, ופעם שנייה בפני קציני בריאות הנפש בצהל. ויש שיר שבו אתה מתמודד עם העובדה הקשה שנבחרת במשאל למשורר הלאומי. כן, זה היה מפחיד. זה היה מה? היה מפחיד. רק מפחיד? זאת אומרת, אני באתי ואמרתי להם, עוד שהם הכריזו על זה, תגידו, אהוב הקהל, והם קיבלו את זה. אבל פתאום שאומרים לך, משורר לאומי, אני נזכרתי בפסוק של ג'ורג' אורוול, שהוא מתאר את האדם שלובש מסכה והפנים גדלות להתאים לו. זה מה שהיה חסר לי, להיות משורר לאומי. זאת אומרת, אני אכתוב שיר על בחורה, יגידו לי, כתבת על ארץ אבל ישראל. אבל אם היית דורש מעצמך, שאתה יושב לכתוב שיר להגיד את האמת, כי פחות מזה אין טעם, כמו נכון. שאמרה מישהי, היית אומר שזה רק הנאה, רק סבל וחרדה, או שלפני זה היה רגע של הנאה שעליו אתה פחות מדבר? הגעתי למשהו מהמקום שגדלתי בו, מהעונג. זאת אומרת, זה עונג גדול. אוקיי, תודה. אבל זה בעצם לבנה שיש לך על הכתב. אל תקרא לי כלום, זאת אומרת, תקרא את השיר ותגיד מהו. ובסוף אתה כותב שם, אני שומר על זכות הריחוף. כן. למרות שאני משורר לאומי, אני שומר על זכות הריחוף. כן, כיף. נדמה לי שאתה משמר אותה, לא רק שומר אותה, אתה מצליח לשמר אותה. תגיד, אתה חושב שנראה הרבה ספרות ושירת קורונה אחרי האירוע? וואי, וואי, את לא יודעת מה קורה. מה קורונה? זאת אומרת, אין יום שאנשים לא שולחים, שאני לא עושה זום עם משוררים אמריקאים, איטלקים, אני לא יודע מה. כן, יש עכשיו בימים אלה פסטיבל של הסופרים, שמתקיים במהדורה מקוונת ומצליחה. זאת אומרת, הכל קורונה. אבל, זאת אומרת, לקחו את הקורונה, שמו אותה כמו קטר, וכל דבר שנעשה עכשיו, הוא יהיה עוד קרון שמחובר לקטר הזה. מי שיכתוב שירי אהבה, אז הוא יגיד שהוא כתב אותם בעקבות בימי הקורונה. בימי קורונה. בימי קורונה. כן. וזה יהיה נפלא, זאת אומרת, אבל יהיה שלב שזה כבר יתחיל להימאס. ואז יצנח באופן מעריכי. נהדר. ואז עקומה תשתתח. בדיוק, עקומה תשתתח. כן. אם אתם רוצים עוד סיבה לקנות את הספר הזה, או לקרוא אותו, אני לא מודד קנייה או רכישה, יש בו ספר קטן, מאוד גברי מצדך אגב, שהוא מנסה להבין, המשורר, לא הוא, המשורר, מנסה להבין מה רואה ביום אחד סרט מדידה בחנות חזיות. אני סימנתי את זה, אתה יכול לשים שם, תפתח רגע, זה קצר. כן, אני חושב שאמרנו את הדבר. לא, נגיד ככה, מעשה שהיה ככה היה. כן, אנחנו הגענו לחנות, וכמובן שאני צריך לחכות בחוץ, ואז פתאום הבנתי שיש מקום שהגברים יכולים להיכנס ולעמוד. ופתאום הרגשתי שאני בסרט מסוג הסרטים, זאת אומרת, לא כחולים, כחול עמוק.
ופתאום התחלתי להתמקד, כמו שאתם אומרים, ביום-יומי, וראיתי את הסרט מדידה. אמרתי, וואו, איזה קילומטראז' יש לסרט הזה. כתבתי את השיר הזה, האמריקאים עשו לי בעיות, הם לא פרסמו אותו מיד, בסוף הם פרסמו אותו וקיבלו את המחיאות כפיים. מכיוון ששוב הצטמצם הפער בין המשורר לגבר באשר הוא גבר. אבל תודה רבה לך, רוני, ספר חדש של הצלחה. תודה רבה. תיעוד. השנה 2020. ה-13 באפריל, שעה 9:21:31. יפית מועלם דרורי. אז מה שהיה, אמא שלי ככה היה. אני עומדת במרפסת, מסתכלת למטה, למטה כולם מסובבים, מסכות וכפפות, כאילו, כולם נהיו אשכרה, מנתחים פלסטיק, כאילו, הזיות ברמה הכימית. פתאום, צלצול בדלת. אני הולכת, פותחת, עומד שם מישהו בלי מסכה. מי אתה? מה אתה רוצה? אז מה הוא אומר לי? נעים מאוד, אני הנגיף. זה עוד לפני הצניחה המעריכית. זה עוד ביצירתיות שקורה לה משהו מעניין. בימים האלה, דיברנו על זה הרבה, והרבה דיברו על זה. הדבר הזה נקרא The Show Must Go Home. Yes, pun intended, כמו שאומרים ביידיש. זה שם נהדר. של הצגה מקוונת חדשה, שבאה לעולם בימים טרופים אלה, וסחפה אחריה, באמת, באופן די מפתיע, את מיטב הכוחות בתיאטרון שלנו. אנחנו עם שתיים מהיוזמות של הפרויקט המלבב, השחקנית נועה לזר קינן, והיוזרת עתליה זהבי, והשחקנית לירית בלבן. שלושה שמות זה הרבה. יש לך שאלה? זה היה קשה. אוקיי, בעצם, שלום לכם. שלום לכם, בדיוק. לא הצגה אחת, ביותר הזמנתם, מישהו, מי היה הרעיון? הרעיון היה של השחקנית שרון דנון, לא שלי ולא של עתליה. היא גייסה אותנו לתוך הפרויקט. שאומר מה הרעיון בעצם? בואו נזמין קטעים מקוריים, ונעשה אותם מהבית. הרעיון היה להגיד, סגרו את התיאטרון. כן. אבל אנחנו לא נסגרנו, אנחנו ממשיכים לעבוד. ואנחנו ממשיכים ליצור. וגם לא מקימות חברת הובלות. עדיין לא. לא, עדיין אוקיי. לא. שליחים זה. עוד מעט, עוד מעט. אנחנו נדבר על זה אחר כך, על כל הצד הכלכלי של זה. ואנחנו רוצים להמשיך ליצור, להמשיך לעשות למען הקהל שלנו. תכנים שהם רלוונטיים, הם אקטואליים, והם נוגעים במה שקורה עכשיו לתקופה. אז איך זה נוצר, טכנית? אז במופע הראשון, עכשיו אנחנו כבר לקראת המופע השלישי, אבל במופע הראשון, שרון פנתה אליי, התחלנו לגייס כותבים, פשוט הצענו לכותבים לכתוב קטע קצר על מה שעובר עליהם. שלב ראשון, כותבים יושבים בבית וכותבים קטע קצר. כן. בלי לדעת אחד על השני. כמה קצר? מה זה קצר? אמרנו 3 דקות, זה קצת התארך, אבל סקט. ואז אתם מנסות להתחיל לצמד את הקטעים שנכתבו לשחקנים ושחקניות? וזה היה קל באופן מפתיע. כי לא חשבת שיזרמו. מה יעשו עכשיו? כולם סגורים בבית, לאף אחד אין עבודה. וכל צוות החלומות שאתה רק יכול לחשוב עליו, כולם פנויים. לא קיבלתם את הכל מיי אייג'נט הזה, ההוא. לא, בחסות המגפה היה לנו באמת את הקאסט שכל הפקה הייתה שמחה להתהדר. איפה זה תפס לך? וחשוב להגיד שזה גם בהתנדבות כולם. לא חשבנו אחרת. לא, כי היום גם לוקחים כסף על זום וזה. לא חשבנו אחרת. רגע, אבל איך נתנו לך לבחור טקסט? שאת מחבבת? איך נעשה הצימוד הזה? במקרה הזה, הראשון דווקא של הטקסט שראיתם קודם, אז רוני סיני, שהוא מחזאי וכותב, שמאוד אהוב עליי, אז שרון אמרה לי שהוא כתב את זה, והוא כזה אמר לה, אני רוצה שלירית תעשה את זה. אבל השאר, אני חושבת נכון, אבל השאר באמת, אני חושבת שאתם חשבתם על איך לצוות טקסט לשחקנים. זה מין הצגה ממבט ראשון שכזה. כן. מי מתאים לבן? אבל מה שמדהים אני רוצה להגיד, שבאמת שחקנים מכל הקשת, גם שחקנים במעמד כמו טיקי דיין וקרן מור, ובאמת זה, ליאורה ריבלין וכולם. רק נשים? אמרת על השאר? לא. ונשים אבל. דרור קרן. דרור קרן ורמי ברוך ומולי שולמן. אוקיי, אז עכשיו הבנו איך זה עובד. רגע, בואי נראה עוד קטע ונמשיך משם. עכשיו אנחנו מבינים מה אנחנו רואים. בואו נראה. אז ככה. פנו אליי ואמרו שעושים הצגה בזום שמשודרת בפייסבוק וקוראים לזה The Show Must Go Home. ואמרו לי, תכתוב שיר. אמרתי, אני גם שחקן, אמרו, לא, תכתוב שיר. אמרתי, מה אתם חושבים שאני רובוט? רוצים שיר, לוחצים כפתור, יוצא? יצא לי בטעות שיר. עוד יפה. בעיה. אז מה נעשה? אני לא יכול לשיר פה על פסנתר עכשיו. לנגן ולשיר, זה לא נשמע טוב דרך הטלפון. זאת לא המלחמה להתכוננו
אבל רציתי להגיד קודם, לפני זה, רק לסיים, שבאמת זה הדהים אותי ששחקנים, לא משנה איזה מעמד, רוצים לשחק. אבל הרוב מוכרים. לא שאני מקטרת, אבל הרוב מוכרים. זה לא ש... כן. נגיד, הייתם נותנות צ'אנס גם לסטודנט למשחק שרוצה לעשות את זה, גם אם אין לו קילומטראז' בהצגות בפועל, גם אם הוא לא מוכר לאף אחד. זה מעניין שזאת שאלה שחוזרת על עצמה. סליחה שלא מקורית, אבל זיהיתי את רובה. כן, זה מעניין, כי אנחנו אומרים, התיאטרון נסגר, אז למה שלא כל יהיה שוויוני, נכון? יש איזה רצון כזה, כאילו העקומה באמת השתתחה בעולם התרבות. אבל אנחנו החלטנו ממש מבחינה אמנותית שאנחנו רוצות לעשות משהו רפרטוארי. כמו תיאטרון רפרטוארי שקורה דרך הזום. כאילו התיאטרון הזה היה יכול להיות כביכול על במה, אנשים היו יכולים לקנות כרטיס אבל תראה, הקטע שראינו הוא מקסים, מוזיקלי לגמרי, אבל כאלה קטעים יש באינטרנט באומן של כתבנו שיר, בואו נקליט אותם במקומות השונים ונשים ביחד. נכון. מה עושה את זה את המוצר המוגמר, השלישי במספר שאתן עובדות עליו, מה עושה את זה מאוסף של קטעים נחמדים יותר, נחמדים פחות, להצגה, כמו שאתם אומרות? הלייב שבדבר. זה לייב בנוסף הכל? בטח, זה משודר בשידור חי. בוא נתחיל את הרעיון מההתחלה. כמה התאמנת לפני הלייב? זה מין ריוויו כזה. כן, זה קורה בלייב. עכשיו הבנתי, נפל לי הסימון, זוכרים? אני גם חושבת שעוד דבר, התשובה על השאלה שלך, זה גם הטקסטים. כאילו, הטקסטים, למשל, הם לא תמיד, הם לא בדיוק רק מערכונים כאלה. מה הטקסט שלך? תספרי לנו עליו. לא, למשל, הטקסט הזה שרוני כתב, אז הוא טקסט שהוא לא לגמרי ריאליסטי. למשל, זה איזושהי בחורה שפותחת את הדלת ועומד בדלת הנגיף. כן? והיא מתחילה להתאהב בו. זאת אומרת, הוא מתאהב בה, היא מתאהבת בו, ועולה השאלה. כן. אבל עולה השאלה באמת, האם אתה הולך עם הנגיף, לא הולך עם הנגיף, כאילו זה מעורר שאלות. אבל זה משהו שלא היית עושה על במה? יכול להיות שכן. כלומר, מבחינתך זה משהו שמותאם פיקס לסיטואציה ולזום, ועל במה פחות עובד? אני לא יודעת, זה צריך לראות כל קטע בפני עצמו, אני לא יודעת להגיד, אבל מה שאני יודעת שההתארגנות לזה בזום היא כל כך אחרת מבמה, זה מטורף, כל אחד בבית שלו מצלם, תחשבו שכל שחקן מצלם את עצמו, הוא גם התאורן של עצמו, גם הצלם של עצמו. פחד אלוהים. וגם מסדר את הבית, שם את הילדים בחדר, שם בסלון, מוציא את הילדים מהחדר. שם את הכרית על הילדים. הילדים שלי צפו בי במחשב בסלון, כשאני הייתי בחדר, העמדתי את המצלמה על הפח ועל... יש גם דברים שבכלל לא קשורים למצב? או שהכל תלוי מצב? לא, אנחנו הבנו שהמצב הזה הוא... אוקיי, מה למדתם, מה הפתיע אתכם, מה למדתם בתגובות על המצב דרך הפורמט הזה? דבר ראשון שיש צורך אז לאבד את זה ולכתוב על זה וליצור על זה, ואגב, הדיבור על החשיבות של תרבות, אז הרגשנו שזה חלק ממערכת העיכול, אי אפשר להפריד, אי אפשר להגיד, אוקיי, נניח עכשיו לתרבות, לא נתייחס לנושא, נדבר עליו בשנה הבאה. יש צורך, אני הרגשתי גם ככותבת וגם מהכותבים מסביבי, זה המון חומר שרוצים לדון בו עכשיו ולהקל אותו ולהתמודד איתו דרך יצירה. זה לא קצת, אבל לא יודעת אם מייתר, זו מילה נכונה, אבל בעצם פותר אולי את מי שאמור לגרום לכך שהדברים יתחילו לפעול ולפעול כבר עכשיו באופן חלקי לפחות, מלטפל בעניין באופן בוער ובהול, כלומר, לא, אם זה בסדר, יש לי פתרונות. בדיוק. לרידה עושה שאלה. את זה בזום. הם פתחו את הפרויקט הזה, הם אמרו, וואו, יפה, לא נעשה כן, כלום, מה, זה מה שקרה. כן, מה, הנה, אחלה, נכון להחזיק עוד קצת זמן. זה לא תחליף לשום דבר. לכל מדיה יש את הערך שלה. זאת אומרת... אני לא צריכה לשכנע אותי, רק אני תוהה אם זה לא פותר אותה מהבהילות. מבחינה כלכלית, נכון. אז יש באמת בעיה עם זה ששחקן הוא שחקן והוא נורא רוצה לשחק, לא משנה איפה ובכמה כסף. אבל גם לנו, בתור המפיקות של הדבר הזה, כבר נהיה לא נעים להעסיק אנשים בחינם, וכן עמדנו לסגור איזו חסות מאוד גדולה ורווחית, ובבוקר למחרת פרסמו את המתווה חזרה לשגרה, והחסות נפלה, למרות שהשגרה... אז הנה המחיר כולו של השוק שלכם, של התחום, של השדה שלכם, גם כשיש חזרה חלקית לשגרה, וזה רחוק מחזרה מלאה. אין חזרה לשגרה. כרגע אנחנו לא חוזרים לשגרה. זה מצג שווא. לא רק אצלכם, נגיד. זה מצג שווא. נכון, לא רק אצלכם, אצל עוד מאות אלפי אנשים. מאות אלפי אנשים. אבל קצת נהייתם שקופים בימים האחרונים, כי כולנו חוזרים לשגרה כל כך. לכאורה. זה נורא, זאת ההרגשה. אני יושבת בבית ואומרת, כל החברים שלי שעובדים בדברים אחרים, עובדים הכל רגיל, ואנחנו מה? כאילו יושבים בבית ומחכים, אנחנו לא יודעים כלום. אני מסיקה מזה שאין עונה נוספת של חברות? גם זה. אוקיי. אבל אני מדבר דווקא יותר על התיאטרון, כי איכשהו טלוויזיה עוד איכשהו אני מאמינה תחזור, אבל תיאטרון, שזה הפרנסה העיקרית של רוב השחקנים. מה שכן ראיתי שמתחיל סוג של מסע ומתן פומבי כנהוג במקומותינו,
כמה אנשים יוכלו להיכנס לאולם. זה פומבי לגמרי, אלה אומרים ככה, ואלה אומרים 2 מטר, ואלה אומרים 4 מטר, ואלה אומרים 60% לפחות, וכל הדבר הזה. אתה מדבר על הקהל, אבל אפילו אין פתרון לאיך לשחק. איך לעשות חזרות. איך לשחק בלי מסכות, לא ב2 מטר. לא, גם תחשוב... אין פתרונות לדברים בסיסיים אמנותיים. אולי זאת צריכה להיות עונה של מחזות מסכות. לא, גם... קומדיה דל ארטה כזה. אבל קודם, גם סוג המחזה. יש מחזה שבו נוגעים כל הזמן? לא יהיה. לא יהיה. לא. מחזה פיוטי עם מסכות. לא, וגם התיאטרון גם ככה נמצא בקשיים גדולים מאוד, אז לאכלס עכשיו באולם תפוסה של 35%, זה בלתי אפשרי. זה קריסה כלכלית. זה אפשרי במידה והמדינה תיקח אחריות ותשלים. יחד עם זה, כדי כן להזריק מעט סיליקון אופטימי לסוף הזכרה הזאת, אנחנו יודעים שיש תאריך, זה כבר התקדמנו, 14 ביוני זה תאריך יעד. מה בדיוק יקרה? איך בדיוק, איך יגיע הפציינט לרגע ההוא, אנחנו עוד לא יודעים. נתחיל במי יש שר התרבות? נכון. כרגע התאריך החשוב יותר הוא ה-21 מאי לחודש, שיש לנו את המופע השלישי. שכותבים מה? שכותבים בפייסבוק, show must go home, וזה ה... מוזמנים להיכנס כבר עכשיו, אנחנו גם מריצים קטעים מהמופעים הקודמים. מצוין, תודה רבה שבאתם. תודה רבה. תודה. אהוב יקר, לא עצרתי אפילו כמה זה עולה לי אהוב יקר לא השארת גם לא זיכרון שיהיה לי בלילה קר הכל ידוע מראש אבל נשכח מהלב שלאהוב אותך זה לא שלם בכאב אהוב יקר זה לא אתה שמשתנה לי הזיתם את האורחת שלנו, יש לנחש, שלום רונית. קצת מעזבן, הזמן לא נוגע בך, אני מסתכלת על הקליפ, אני מסתכלת על איך זה נראה אותו דבר, והקליפ היה לפני המון זמן. אני לא חושבת שזה שונה אצלך. תודה לך, את נדיבה. אני אחזור כמה דקות. כן, קובי תלך. מה שלומך? טוב. אפילו שקשה בתחום, ואין הופעות, ומבאס שאין הופעות. נכון, אין הופעות זה... אין בזה עוד פנים, אין לזה עוד פנים, זה פשוט לא מגניב. אבל כן יש הופעות מצולמות קצת, שזה עולם מעניין מאוד, כי למשל, הופעה מצולמת לייב, נניח מפנה לכם, מפנה אליי מסך, שכל מה שמלחששים בתוך הופעה, אנשים... את שומעת. הם אומרים את זה. לא שומעים, אבל עושים מיוט, אבל רואים. לא, הם כותבים. הם כותבים, צ'אט. לייב, כן. אז כאילו כל מה שאנשים מתלחששים בתוך הופעה, שאתה לא יכול לשמוע את זה, אז פתאום הם כותבים את זה, זה מגניב. זה לא מפריע? לא, בכלל לא. לא יודע, פעם היה שחקן בתיאטרון הבימה הישן, שהוא לא אהב להציץ אל הקהל לפני. שאלו אותו למה, לפני שההצגה מתחילה. אמר, הקהל בשבילי זה אלוהים, ואני לא אוהב לראות את אלוהים שלי מפצח גרעינים. לפעמים זה too much information לראות את הקהל כל כך קרוב בזמן שאת מופיעה. נכון, אני מאוד זקוקה לראות. אבל איזה תגובות את רואה? אבל לפני אני מבינה את זה. איזה תגובות את רואה? כל מיני דברים שבדרך כלל אומרים אותם ברחוב, או הסיפור הזה. אז הרבה אנשים, זה היה פסקולה, זה השיר הזה, רק עכשיו גיליתי אותו. וואו, כן, זה כזה כאלה? כן. הרבה דברים מאוד כאלה שבעצם אמורים לי ללחש באוזן. מעניין, מגניב. אז זה פן אחד, חוץ מזה אולפן, ועושים, אני מקליטה. מקליטה? כן. מה מקליטה? מקליטה שירים חדשים, גם של אחרים קצת, אני עובדת עם אלון אופנה, שגם נגן איתי פה היום. אנחנו הרבה עסוקים באולפן, ועכשיו כתבתי שירים, התחלנו להקליט, ופתאום קורונה. אוקיי. ואחד השירים האלה קוראים לו ימי הביניים. שמעתי את הביטוי הזה, ימי הביניים, בצורה לא היסטורית, שמעתי אותו בצורה אחרת, ימי הביניים. של בין לבין? כן. בעצם, כמו שתמיד נראה לי, שתמיד זה גיל ההתבגרות, כל החיים זה גיל ההתבגרות, אז ימי הביניים זה... כל הזמן בעצם. שמעתי את זה ככה, וכתבתי שיר שהוא סוג של קצת כמו ככה יצא, סוג של All We Are Is Dust in the Wind קצת, מזווית אחרת, נניח, על זה שאנחנו נקודה בזמן לעומת המבט על שהוא הרבה יותר מזה מאיתנו, ואנחנו זה עולם ומלואו, רק שזה כלום גם. כתבתי שיר כזה, קוראים לו ימי הביניים, ופתאום זה קרה, ופתאום הוא תפס איזה, פתאום היה קשר בין מה שקרה עם הקורונה. כתבת לפני, וכאילו העולם חיכה את מה ש...
התחבר למה שכתב. כן, אז... תחושה די רבת כוח, הייתי אומר. לא, הכוונה היא רק שפשוט החלטנו להוציא את זה עכשיו בגלל זה, בגלל שזה פתאום איזה חיבור לדבר הזה. זה קורה הרבה, אני שמה לב, כי הקורונה הפתיעה בצורה מאוד עצמתית את כל העולם. זה כזאת הפתעה. אז הרבה דברים מתחברים לזה, אני שמה לב, באמנות ובכל מיני... כשאתה מסתכל אחורה כמה שנים ורואה את הבולטות היחסית המאוד מובהקת של סיפורים על סוף העולם. כן. סרטים על סוף העולם, סדרות על סוף העולם. נכון. שהופיעו ב-20 שנה האחרונות. אתה שואל עוד פעם, האם משהו, או שהאומנים זה סתם עם היסטרי, מדי פעם העולם מתנהג כמו שהם היסטריים כל הזמן, או שדווקא האומנים בחושיהם, הדקים, כן. קלטו משהו ברוח הזמן המתקרבת, לא יודע. מדהים, מדהים. זה... גם יש עוד משהו עם זה, ש... פתאום נורא ברור איזה סתגלנים אנחנו. כאילו, זה היה תסריט מופרך לגמרי, יש מסתובבים ברחוב. ופתאום יש לזה אופנות, פתאום מעצבים את זה. בהתחלה אמרתי, מה? חודש עם הילדים בבית? בואי, זה מטורף, בחיים אין מצב, אין מצב. למה שחזרו לבית ספר? יותר קל לי ככה. ואני אתן את הזווית שלי, אני בהתחלה ראיתי בסין, הוא נכנס למעלית, הוא נכנס לסופר ובודקים לו את החום. כן. יש חיילים ברחובות, אמרתי, מלחמת העולם השנייה. נכון, שבתך זה נראה לך מופרך שלוחצים על ה... נכון. נו, על הכפתורים עם המרפק וזה, ואתה עושה את זה כל הזמן. אבל מה שאת אומרת בעצם, אני הולכת כמה משפטים אחורה שלך, שזה עשה לך פרופורציות, או חיזק לך את מה שחשבת קודם, שראוי שיהיו פרופורציות אחרות של בין מה עכשיו וזמני ונצח ומשמעותי. כן, אני יותר הערתי את הזווית הזאת. כאילו, אם פרופורציות זה כבר... אצלך, את אומרת. זה כבר מה שקורה לך כשאת מאזינה לזה, נניח. כאילו, הנקודה הייתה לתפוס את הזווית ראייה הזאת, פשוט. כן, את המבט. תשאירי לנו את זה עכשיו, נגיד? ברור. כל השיחה הזאת הובילה לשירה? יש מצב. יש טוב. יאללה, אז קדימה. תודה לכם. אני אשמח לשמוע, תודה רבה שבאת. ימי הביניים. אלון אוחנה, שעשיתי את העיבודים מההפקה. סיוון אמרן, על בס. אגב, עד שהיא מתחילה לשיר, קראתי עכשיו ספר על ימי הביניים שאומר שהם לא היו. לא היו? זאת אומרת, זה הכל פיקציה. עזבי. לא שומעים את הגיטרה, את הבאס? אוקיי, עדיף לפתוח, כן. הדבר הקטן הזה. תמיד אומרים לי זה בבית. ימי הביניים בין גולם לפרפר בין הכפול למופשר ימי הביניים בין חיפוש למציאות הימים שאחרי, הימים שנמות, חומקים כמו מים. ובצד השני, קרחונים נמסים. תגיד לי בטח צריך לחיות לראות את חצי הכוס תרוקנת לאינסוף בצד השני קרחונים נמסים יהפכו לימים וכבר לא נדע
תודה רבה. אנחנו שניים, אבל אנחנו גם קהל. תודה רבה, תודה רבה. טוב, התרגלו, אולי זה יהיה ככה במשך. קצת רוק ככה, מלטף את ממגורות הנפש. כן, יפה. הפסקה האחרונה, לפני ההפסקה האחרונה, לוסי וגורי יקדמו את תוכניתם, תוכנית הלילה המלבלבת שלהם. שלום לכם. היי, היי, גאולה וקובי. צריך לשאוב פה. הערב בתוכנית יהיה כאן ארז קומורובסקי, וגם ליאור דיין יהיה כאן, וגם אסתרד, תשאיר פה על הבמה. והיא תשאיר שיר שלוסי כתבה. זה נכון. אמיתי ונפלא ומרגש. זהו, זהו, זהו. תודה, גורי, תודה על הפרגון. בבקשה, תודה לך. למה את מוזרה? אליכם. תודה רבה שהזמנת אותי, לוסי. לא הזמנתי אותך. הלילה עם לוסי וגורי, הערב, 10:20, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. שלום לכם, אני רינת ספיבק ואני מזמינה אתכם בכל יום לעשות איתי הפסקה שתיוחד רק לכם. נדבר על היסטוריה, תרבות, תזונה, בריאות, כושר וגם הדרכה צמודה על עולם הדיגיטל. איתי באולפן יהיו מגוון מומחים, והכי חשוב, נשמע מה מעניין, מטריד ומרגש אתכם באמצעות שאלות מהבית. אז קבענו, כאן איתכם כל יום. Your vision is moving to Israel. יהיה פה רוויזון שלא ישכח. שבה שתפורנים, תאורנים, אנשי פירוטכניקה. זה מטורף. כולה באווירת שליחות מטורפת. התחושה היא את ההיסטוריה הזאת עושים פעם אחת, וצריך לעשות אותה טוב. המטרה לעשות את האירוויזיון הטוב בהיסטוריה. יש פה עכשיו תחרות מי יותר דיבה. זקות צבע אדום שנשמעות ברחבי גוש דן. מה עוד רוצים מאיתנו באירוויזיון הזה? 200 מיליון איש הולכים לצפות באירוע, והכל על הכתפיים שלך. העזנו לחלום. מחר, 10:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אני רואה אתכם, אני רואה את החברות. מה אתה רוצה מאיתנו? מישהו יועיל אותו. אני כבר לא זאת יותר בחיים. אמת או חובה? חובה, חובה. זה הטינדר של הסכימים. תבדוק מה כתוב לו בקולסטרול. יותר רצחת את אבישי. סטוקהולם 2, עונה חדשה, חמישי, 9:45. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. עד כאן סוכן תרבות להיום, אני מבין שמכאן מתחיל החלק החגיגי ביומך. החלק הטוב ביום, עוד יותר. עד יותר טוב, יפה. לא שלא היה טוב, אבל יותר. אני רואה את אמא שלי לראשונה מזה שבועות. שהסכימה לקבל את פנייך. שהסכימה לקבל אותנו, לא, עד שהיא לא סדרה את עצמה אחרי חודשים במספרה, וזה היא לא הסכימה. יפה מאוד. דיווחים אחר. טוב, מצוין. נסיים עם אחד מגיבורי ה... שבוע הטלוויזיונים, ראינו, נכון? שולי רן. כן. כמה מילים מעומק הלב. אבל דבר שלא קשור לאירוע הטלוויזיוני, למשהו שהוא משחרר עכשיו. הפועלים בדממה. יפה מאוד, כהרגלו. להתראות. פועלי הבמה. אחים, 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 מתגלגלים איתנו בדרכים. אחים, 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 כמו חיצים למטרה שלוחים. היום במטולה, מחר בקריית גת, באופה לאפולה, אפילו לאלה. אחים, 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 כמו חיצים למטרה שלוחים. ומי יכין את העולם לא מלאכים מהשמיים, מתידה מליקט, משתה במים, מצחצח נבני, המנקה הבדים.